פעם הקודמת, סוף כל סוף, הגענו לחדר של הדרקון. אחרי שפגשנו בערפד והוא ברח מאיתנו כשניסינו לדבר איתו. אף אחד לא מבין ערפדים, מוזר. ודבר ראשון שקרה, החליטו להילחם בנו. אז כמובן, שבזמן שהדרקון נושף עלינו, הם את נשיפת הצללים שלו, שיר ואבורוס החליטו לתקוע שני אזורי קרינה מרהיבים. והקבוצה התחילה להתפצל בתוך החדר של הדרקון כדי לא להתאפס שוב בנשיפה אכזרית. Makes sense. זה רוב מה שקרה. והיינו באמצע הקרב ונעצרנו. שקלנו את זה, רגע, אולי אפשר לשכנע אותו לעבור לצד הטוב, כי המטרה הייתה לשכנע אותו להיות יותר טוב, אז אפשר להביא לו את החרב, מי יודע מה יקרה? לא אנחנו. לא, אף אחד לא יודע. אולי כנראה פורשה, יודעת, כנראה פורשה. צריך לשאול את פורשה. רגע, למה זה תורי? אוקיי, דבר ראשון... שעצרנו בתחילת סיבוב. הזזתי את הדון 10 מטר, 10 פיט למטה, וסידרתי אותו ככה שהוא באמת תופס את כל הרוחב כמו שצריך. תודה. כן, אנחנו ב... פתרת את כל הבעיות הטכניות? תגדיר הכל. שתוק, יואל. מה שגרם לקריסה של השרת כל פעם שגלגלנו משהו פה? אני חושב שכן. המשחק ירוץ חלק היום. עד כדי קבוע. עד כדי קבוע אני אוהב. אני גם למדתי מתמטיקה באוניברסיטה. טוב. סיימנו באברוס כי אברוס הטיל דון. כן. דון! זה היה סוף תורו של אברוס. אברוס סיים את התנועה שלו אז? אני רק רוצה להסתכל על הדון. כן, אמרנו רגנר עשה דודג' ו... מה הוא עושה? הוא עשה הולי וופן, נכון. הוא עשה הולי וופן. כן. עשה הולי וופן והוא קנה דודג'. קנה דודג'? כן, באקשן. מה זה קנה דודג'? שילמתי אקשן, קיבלתי דודג'. זה סוג של רכב, זה בדיחה, ערן. זה לא מצחיק. טוב. Just smile and wave, Ron. Smile and wave, boys. Smile and wave. אני לא רואה שהדון משפיע בשום צורה על החושך. זהו, מה שרציתי להגיד זה, The light of dawn shines down on a location you specify within range. 30 foot radius, 40 foot high cylinder of bright light. לפני שאני מוסיף את הלייט כרגע. Light is sunlight. When the cylinder appears, constitution save. אני לא חושב שעשינו את ה-Constitution Save. אז... אני לא רואה פה Constitution Save שגולגלה. אוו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 ו
אבל מה שחשבתי, שוב, אני עדיין משער כאן, זה שכשחזרתי לקומפקט קארקטר שיט, אז הכל התחיל לדפק. אז הסרתי אותו. אז... סייב? קונסטיטושן סייב. אמרנו ה-DC הוא... לא כתוב פה. מה ה-DC של אברוס? 18. So half damage. אוקיי. זה אומר... ש... המוזיקה חזקה מדי. זה אומר שהמוזיקה חזקה מדי? כן. איך זה אומר? מוזיקה. איפה זה? אגב, האור הזה לא מאיר את כל החשיכה הזאת שיש כאן? רגע, אנחנו... יש קיר חשיכה שחוסם את הרגע. אנחנו... זהו, אנחנו נפרשן את זה לאט לאט. אוקיי. אוקיי. אחד מת. מישהו מת? למה מישהו מת? זה 10 רדיאנס, כנראה יש... כי זה 10 רדיאנס בהצלחה בהצלה, וכנראה יש לו פחות מ-20 חיים. או 20 בדיוק. לא, זה 20 רדיאנט, ואז אחד נכשל, שני נכשל, גלומי...
גלומי נכשל. לא, גלומי. גלומי. אינפלייטד נכשל. Unattached נכשל, אבל הוא מייצג לנו את האינישיטיב, אז אני פשוט אשים אותו בצד. שים אותו בצד כאן. ו-unsafe נכשל. כן. ועכשיו יש לי קצת בעיה, כי לכל החברה האלה קוראים אותו הדבר. אז בוא נגיד, אחד נכשל וחוטף 20 רדיאנט. זה לא היה גלגול טוב, נראה לי, אם אני... כן, אנחנו לא רואים מספרים קופצים דרך אגב, אבל אני לא יכול לראות כמה נזק, כמה הגלגול שלי היה, כאילו, מה... 10-4-1-5. רואים את הדור. 10-4-1-5. שאתה צריך לחוץ על המקום, שבו אין את הריבועים האדומים או הירוקים. אני חושב שאחד הכלבים שלי הפליץ. הכל אצלי ריבועים אדומים וירוקים. מה? אוקיי. כן, כשאני מכוון את זה על זה, זה הכל ריבועים אדומים וירוקים. לא, יש לך משהו בין כפול 2 לירוק, לפלוס. יש לך, אתה יכול לחוץ בדיוק. זה מה שאני עשיתי. מה אנחנו מדברים? אוקיי. כדי לראות את הגלגול של הנזק, אז צריך לחוץ על ה-20, אבל כל ה-20 מלא חוץ ממקום ממש קטן בין הכפול 2 ל... לכפתור הירוק. ערן, תמשיך לחישוב בזמן שאנחנו מדברים. כן, אז עוד נכשל ועוד נכשל, אבל החבר'ה קצת יותר עמידים. Not for long. חשבתי שיש לרובם vulnerability לרדיאנס. כן, אבל הם קצת יותר עמידים. אוקיי, עכשיו אני יכול לראות אותו. אולי למות? והדרקון הצליח. פעם לא אהבתי אותו. אז עכשיו יש לנו רעיון למיקומו. אהבתי את זה שרגנר יצא מהכרה? אני סתם רציתי לבדוק משהו. טוב, רגנר מת? רגנר מת? לא. עכשיו נשמת אותו מחוץ להגדרה של זה. לא, אני לחצתי על הכפול 2 הזה בפעמיים, כי רציתי לבדוק שהוא באמת הוריד לי לפני שאני מחזיר לי חזרה למה שהיה לי. אוקיי, אז אני רואה שהיה לך בהתחלה 70. היה לי בתך 70. ו-you are concentrating. אוקיי. יופי. רגע, כתוב פה שאתה פרון. תתעלם מזה. אז תפסיק עם זה כבר. אני לא עשיתי כלום, חוץ מלחוץ על כפתור. תפסיק עם זה כבר. תן לי גם את concentration, just in case. אתה רוצה להיות פרון או שאתה לא רוצה להיות פרון? אני לא מבין אותך. לא, לא, אני מוריד את זה. למה אתה צריך ללחוץ על עצמך פרון? אני חשבתי שאני מוריד את זה. בואי שחר. אוקיי, תעיף את הפרון. אוקיי, כשאתה בוחר את הדמות שלך, מצד ימין למעלה אמור להופיע לך כל ה-conditions. כל ה-effects. כן, זה בדיוק מה שאני... ואם אתה לוחץ כפתור ימני, הוא עובר מ-active ל-inactive וחזרה. שנייה, למה אני גרפלד? אני לא יודע למה אתה גרפלד, אתה לא גרפלד. כל מה שמתחת לקו הוא כרגע inactive. אז אתה כרגע הפעלת גרפלד. כי זה מופיע לי מסומן, כאילו... לא, זה מתחת לקו. אוקיי, להמשך הדון. A creature must make this saving throw when it ends its turn in the cylinder. If you're within 60 feet of a cylinder, you can move it up to 60 feet. אוקיי. מה הוא אומר משהו על לבטל חשיכה? לא, אבל... סופר סטרונג דיילייט. רגע, באיזה דרגה הוא? חמש. כאילו, אתה יכול להגיד שרק הקסם דיילייט מבטל? כן, יכול להיות שרק... כן. דארקנס, מג'יקל דארקנס, זה פשוט תת מצחיק. שקסם רמה 3, טיים, מנצח קסם או רמה 5. לא, הוא כתוב שהוא ספציפית מנצח את הקסם דארקנס. כאילו לא משנה מאיזה ספל זאת הפלת את הלחש דארקנס, לחש רמה 3 מבטל אותו. זה מה שכתוב, זה נשמע די טיפשי. כן, אז זה מוזר לי שקסם רמה 5 לא עושה את זה, אבל בסדר. כי הדבר הזה הוא לא קסם, הוא לא לחש. אוקיי, אני מקבל שהוא לא לחש. האם הוא חזק יותר מאפקט של קסם רמה 5? האם זה רלוונטי? אני הייתי אומר... קסם בהגדרה רושם
magical light, so there is magical light here. אני רגע לראות את דון שוב. רשן, רשן, רשן. The bright light, sunlight. זהו, נראה לי שאני מת אלך עם המחשבה הראשונה שלי. מה שאני הייתי עושה זה הייתי הולך על הקסם היותר חזק. כן, אבל זה לא קסם. סטיין לרן הולכת עם המחשבה הראשונה שלו, הוא אמר. אני רוצה... פאק, אין לי את הכ... אין לי את הקולות, את הכלים המיוחדים האלו. עכשיו אני מבטל אותם כשאני לא עורך תמונ... איך... בפעם. אני אתן לך עוד רעיון. שמי שהטיל את הקיר השחור, יזרוק אביליטי צ'ק נגד הדיסי של אברוס. זה גם משהו שחשבתי עליו. אבל אני חושב שזה קצת נבזי מדי. כי הוא יציל לא רע כנראה. תבחר את המחשבה הראשונה, ערן, יאללה. אנחנו בעד המחשבה הראשונה שעולה לך. לא משנה כמה זה טוב או רע לנו. אחר כך זה יהיה מקום לדיון עם מה דעתם. כאילו בסוף המשחק. עכשיו, on the fly, go. אוקיי, אז אני חושב שזה הכי נכון כרגע. אוקיי, אז אני מבין שזה הוריד את המג'יקל דארק. ותן לי 40 פוט ברייט לייט. היי דרקי. וחשוב מאוד לציין, פה יש שלושה חבר'ה, וכן, ודרקי שם הוא פשוט, אתם, כשאברוס מטיל דון, אז אתם שומעים מין כאלו מאחורי הקיר, כשהוא מתחיל להתמוסס ממש מול העיניים שלכם, פשוט הקיר השחור מתחיל לקבל קרעים ולהתמוסס ולהתפרד ולהתנדף, ואז אתם רואים את השאריות של הצללים שמתנדפים לכלום, חוץ מכמה כאלו ששרדו את הדבר הזה, והדרקון פשוט דבוק לתקרה, מחזיק עם הצפרים שלו בתקרה ומסתכל עליכם. קצת קשה להבין מה הוא חושב עם הפרצוף צל ועיניים סגולות. נהדר, יאללה, הצלחה. מישהו הכין את הלחש ארפביינד? לא. לפני שתור סאם, הוא... השאלה אם הוא רוצה להיות... נראה לי שהוא יהיה קצת יותר דיפנסיב, והוא ינצל שתי נקודות בשביל לעוף לכאן הרחק מהיחסה שלכם, ועדיין ככה הוא פשוט עושה מין כזה כמו ינשוף, יורד קצת, עולה, תופס לתקרה שוב. מה היו ההוראות של סאם? מה היו מה? ההוראות של סאם. אני לא חושב שהיו לו, פשוט לתקוף את ה... פשוט לעזור לנו בקרב. וכן, לא נתתם לו שום נשק אסור, משתמש בגרייסורד רגיל. למה? שיעזור בקרב. היינו יכולים להביא לו לפורטיה את החרב החדשה שמצאנו? הוא לא יכול להתקרב נורא. כן, לא מצאנו איזה משהו. יש לו ריץ' של 10 פיט, לא? כן, אבל זה התנועה שלו, בלי לעבור דרך היחסה. אז... זה רק סוף תור, דון. אין לו ריינג'? לא? נכון, זה בסוף התור, אבל... אתה יודע מה, זה יכול להגיע עד לכאן. יש לו גם קנטריפ, הוא יכול לראות. יש לו לחשים. אוף, זה לא נסיבות הכי טובות.
אלדריץ' בלאסט, אולי משהו יותר טוב? לא, אלדריץ' בלאסט. אז... אין כמו איך אתה אלדריץ' בלאסט. האהוב והידוע, והמוכר. קבלאם. נכון שיר? קבלאם. כן. אז... שתי מכות, אחת פוגעת, אחת מחתיה. לא דסטיני. אוקיי. זה הזמן לגורל. בוא נתחיל באלדריץ' בלאסט, אני מקווה שסימנתי אותה. פאום. פאום. מגניב, יש אפקטים קוליים. כן, אני צריך לברר, אני צריך לברר למה automated animations לא עובדים, אבל כן, זה גם טוב. כן, אנחנו נעשה אפקטים קוליים משלנו, זה יותר מגניב. וואו, יש לה resistance לפורס. אני מתרגלת חזרה לדף ונייר. יפה. דף ונייר, אתה חייב אתה לעשות את האפקטים. נכון, נכון. לא יהיה לך מערכת פנסי כזאת שלה ביוקר. אין עוד ריידרס על האלדריש בלאס שלך, נכון? מה הכוונה? הוא רק עושה נזק או שהוא עושה עוד משהו מוזר? הוא עושה... האם בחרת אינבוקיישן? אוקיי. לא שקשור לאלדריץ' בלאסט. לא התכוונתי להזיז את עזר, התכוונתי להזיז אותי. כאילו, אני אתן לו לעוף גם החוצה מהטווח. ובונוס אקשן, אני מרפאת את עצמי עם הזה של הוורלוקים. כן, הפול אוף דייס, מגלגל את חמישה כאלה, שזה... את לא צריכה לגלגל. כן, שזה 30 hit points. נייס. נייס. כן, כאילו, מקס. את עומדת כזה... כן. זה זורחת שהיא מפציצה את עצמה באור. אני דווקא מתאר לעצמי זה שהיא ככה מרימה את היד שלה, ובדרך כלל היא סוג של... יוצרת איזשהו כדור של אור ושמה את זה על מישהו, אבל עכשיו זה כזה, היא שלפת את היד וכזה פונק, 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 ו... וזה זוהר במקס, כי זה מגלגל מקס. כן. תפסיקי להעביר אותי, דסטיני. סליחה, אני צריכה להתרפא פה. טוב, נו. מומלץ שהפלדין יהיה בריא. נידים. חובה שאתה מסדר. נכון, יש את האינישטיב 20 צפינג, זה למה זה לא תורי, למרות שבאתי למרת את זה. נכון, דבר שאני אינישטיב 20 צפינג, וגם יש פה עוד יצור שלמעלה אתם יכולים לראות עכשיו, כי סאם שם. אבל, באינישטיב 20, הדבר המגעיל שהוא יעשה לכם, זה... אתה יכול פשוט להטיל את זה? כן? לא? כן. שחור לבן. You have no spell slots. I don't care that I have no spell slots. It's not actually a spell. It's an at will thing. אוקיי. אז הוא יניח על הדון שלכם fog cloud. האם זה ממלא עד התקרה? זה 20 פוט ספיר, אז לא. ייי! אנחנו עדיין רואים אותו. פוקלאוט חוסך סום ראייה כשאירן יגדיר לו קירות, אבל לא, הוא נראה לי צריך עכשיו. הנה, vision limitation. restrict line of sight. טכנית לפי מה שכתוב הוא מסתיר רק מה שבתוך הפור קלאוד, אבל טוב. שמת גובה לקיר הזה, ערן? כדי שאני אוכל לעוף? לא, זה לא משהו שהוא... יש לו גובה. טוב, נו. סבבה. 30 פיט. לא, אין לו גובה. נכון? לא, אין לו גובה. אז כן, אתה יכול לעוף מעל זה אם אתה רוצה. אוקיי.
אבל זה פשוט, אתם רואים הצילינדר אור פשוט על הרצפה התעפף כזה כדור, חצי כדור של ערפל שמסתיר את ה... בערך 10 פיט מעל הרצפה ואז לכדור. ואז הוא יכול לעבור דרך הדון, רק הוא מסיים בתוך הדון או אם הוא עובר דרך הדון? אני עושה בטוח. הוא מסיים את אורו. הוא מסיים את אורו. כן, אוקיי. אז היצור הזה יבוא לכאן. ג'יפ, ג'יפ. ישירות אל רגנר. ישירות אל רגנר. אני מזכיר לכם, זה רגנר עם דוד. אתם זוכרים כמה AC יש לדבר הזה? כן, אבל זה סתם יצור של שדו. אז הוא יעשה שדו בלייד, שדו בלייד. וזהו. ויש לו עוד אחד, לא? לא, זה היה מולטי-טק של שניים. לא. מעולה. לא. יופי, שיר שואל אתכם רגע בקשר הרוחי. רגע, אגב, על מה אני מתרכז כרגע? על ספריט גארדיאנס, לא? לא, אתה מתרכז על מג'יק וופן. הולי וופן. נכון, זה קונצנטריישן. הולי וופן. צריך, הולי וופן. הולי וופן, כן, הולי וופן. הולי וופן. שיר שואל את רגע בקשר המנטלי. פול פאוור? פול פאוור. Always full אם power. אם נצחה להתרפא, full power. אוקיי, אז שיר מחליטה לפרוס כנפיים. ולברוח. תגיד לי אם זה החליף לי למהיר, לספיד הנכון, זה ספיד תעופה? רגע. כן, נראה ככה. יופי, ושיר עפה לגובה 30, כי לפי מה שהבנתי זה יאפשר לראות מעל הפוג. כן. והיא תכוון על היצור הנחמד, על הדרגון הנחמד שאני לא מסוגל לכוון עליו. Bring it. וזה הרגע. וכן, ו... רגע. שינית את הדף דמות פה, רגע. והיא תטיל סקורצ'ינג ריי מרמה 5, קוויקן. אוקיי. Do it, do it. הבעיה היא שזה לא מסומן לי בתור מטרה. אוקיי, אז תן לי אותם אחד אחד כדי שאני אוכל להגיב לזה. סבבה, ספלבוק, ולראשון צריך... רגע, אני מזכיר לך, אתה משמיע רעשים כל פעם שאתה יורה אחד, כן? אחרת זה לא נחשב. משמיע שתי רעשים לכל קרע. אבל הבעיה היא שאני רציתי להטיל את זה מהר כדי לעשות טרר. זהו, בגלל שאנחנו לא שומעים לייזרים וחלל, אתה חייב לעשות פיו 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 פיו. היי, הוא כן סימן אותו. אז... יופי, אז שנייה. זה היה טר, ואז טר. That's what we call the machine gun. טר. כמה עשיתי? נראה לי חסר לי אחד אחרון. רגע. אחד, שתיים. דקה. אני סופר... תגלגל לי רק שניים? אני סופר שניים. רגע. אוקיי. עשה זה לאט. Free rolled, one applied? מה? אוקיי, אז יש פה שתיים. תוסיף לו 10 radiant או שאתה רוצה שאני... האמת יש לי לגלגל על זה. עזוב, יש לי לגלגל 10 radiant. כתוב פה פלוס 12 in additional radiant damage. נכון, אתה רמה 12, לא? נכון, אתה צודק. הנה, זה 12 בהחלט כתוב. בהחלט כתוב. אוקיי. וזה בהחלט אמור לגלגל את זה, כשלחצתי על זה. צריך להיות נכון. כשלוחצים על זה, זה אמור לגלגל את זה. אוקיי, אני פשוט אוריד לו... הנה. זה הוריד את זה, הוריד את זה. וואו! זה 24 אפלייד, זה... טום. 1, 2, 3. רגע, הוא הצליח בסייב, זה פגע בו. יש לו אבל בפומים שלך. נו. טום. אוקיי, אם אתה לא עושה את זה עכשיו. טום. אני מושג לך סקוטינג ריי. דווקא אני חושב שסקוטינג ריי זה יותר... זהו, למען האמת, אני לגמרי יכול לדמיין סקורצ'ינג ריי בתור כזה אסולט שוטגן כזה של פשוט תותח ענק רק עם מחסנית כזאת וכזה טום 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 טום. אני יותר דמיינתי שיש לזה רעש פשוט של אש כזה כאילו אתה מדליק אש עכשיו. אהבתי את הכוכב נפל מילימטר. דרך אגב, ערן על ה... איפה שכתוב שם
על הדיס, על ה-DC 12 הצליח, צריך להוסיף לזה גם עוד חצי מהנזק של הסקורצ'ינג ריי, לראות ל-DC. מה זאת אומרת? כי זה בגדול אמור להיות פלוס, כאילו חטף 9 נזק פייר ו-12 רדיאנט. 9 נזק פייר ועוד 12 רדיאנט, זה אומר שזה... אוקיי, מה הקשר? זה ל-DC ל-concentration. נהיה, אני באמת רואה שעושה פה משהו לא נכון. לגבי ה-DC של ה-concentration, הבנת? הוא עדיין עובר. כאילו, כי זה היה אותה מתקפה, אז אתה מוסיף נזק למתקפה. הוא עדיין עובר. סבבה. ואנטר? ואני עכשיו עובדת עליך שק. אני רוצה שהוא יעשה עוד משהו מגניב נוסף. זה היה הבונוס אקשן שלך. אקשן היה לפרוס כנפיים ולעוף. כן, הוא רוצה לפרוס כנפיים. שיהיה פורס כנפיים ואפה. זה כמו לפרוס תשלומים, רק לא אותו דבר. סוג של. רגע, שכחתי מזה לגמרי. Each creature of the dragon's choice that is within 120 feet and aware of it must succeed on a wisdom saving throw. אני אעשה את זה בתחילת התור שלו. אוקיי. אם אני לא רואה את הדרקון, can I be aware of it? Yes, you are aware of it. אתה גם שומע אותו. זה הכוונה. זה לא עובד ככה. מה המהירות שלו? בסדר, יש לי דסטיני. הכל טוב. מגנה עליך. הוא לא אוהב את כל הקטע הזה שלכם עם, עם האור הבהיר, זה לא כיף. טוב. כן? אז יש אנחנו בשדו קריצ'ר, ויש לכם שניים מהשדו פל שתאמרו, בוא נדליק כמה שיותר אור, אור כשאנחנו נלחמים בו. מאוד מפתיע. אוקיי, פורשה יכולה להגיע עד לכאן בתנועה אחת. פורשה. רגע, מה אמרנו האפקט של הולי וופן? אקסטרה נזק. הולי וופן עושה הולי דמג' נוסף לנזק הרגיל. הולי וופן 2d8 רדיאנט דמג'. נראה לי אולי רגנר רוצה להעיף אותה לכיוון הדרקון כדי שהיא תפגע בו באמת, כי הוא פשוט מטייל על התקרה, כאילו הבנו אלף ביי. היא לקחה ממני את הנשק היום? כי אני לא בטוח אם היא לקחה אותו. מה זאת אומרת לקחה? אתה מטיל את זה על הנשק שלה. כן, כן. אוקיי, כן. הוא גם מפיק אור והוא גם מג'יק וופן, ולמען כבר הוספתי את הנזק שלה, אז זה לא משנה. בכל מקרה, היא לא יכולה להתקרב יותר, אז בשביל לעשות משהו יעיל, היא בכל מקרה תירה בו. אחד, שתיים, שלוש. וואו, היא... זה עשה עסק בכלל? זה עשה קצת, הוא עמיד לדברים האלה, אבל זה היה שני קריטים. כן, הבעיה ש... מה הבעיה? טובה בזה, אבל אנחנו מביאים לה חרב כדי שתילחם. היא ניסתה להתקרב, וזה מה שהיא יכולה. החבר'ה האלה. לא, אל תשכח שאתה יכול להזיז את אדון. הכי למטה עדיין יש נסיק אינגרדיאנס, נכון? זה עדיין נשאר? כן, בטח, אף אחד לא שבר את הריכוז של שיר. ואמרנו שזה בתחילת תור, נכון? כשנכנסים אליו פעם ראשונה בתור כלשהו ובתחילת תור. Give me the damage. Damage. זה מכוון לדרקון, כן? תשנה למשהו אחר. תעשה, תחליט, אנטארגט. אנטארגט, בוא נכוון על סם ונבטל את הכיוון על סם וזה אמור להוריד את הכיוון. אוקיי. נורמל. 23, הם עלולים לשרוד את זה. אוקיי. DC 17. אז אני רוצה כזה אחד כאן, וכזה אחד כאן, וכזה אחד כאן, וכזה אחד כאן. DC 17, Constitution. אחד הצליח. רגע, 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 רגע. Once per 10, נסיים לקרוא את הרדיאנט סול. Once per 10, you... to one target. זה שהצליח, אני רוצה להוסיף לו עוד 12 רדיאנט. Once per 10. זה once... לא once per 10. לא once per round. per turn. וואו.
רגע, איך זה עובד הרדיאנס אור הזה? איך זה מתחבר? אני אשלח שוב את זה לצ'אט. מצאתי. One minute until you end, and once per turn you have one attack or you can have one attack or spell deal plus 12 in addition radiant damage to one target. אז זה עושה 23 radiant damage. כל תור של אויב? אלו, סליחה, שניים הצליחו. בסדר, אז תבחר אחד מזה שהצליח ותוסיף לו עוד 12 radiant, מה אני אגיד לך? אני מבין לך את הבחירה, אירן. אוקיי, אז הוא הצליח. חוטף 11, ואז עוד 12, 23, כפוף. סווימינג מצליח, אז הוא חוטף רק 11 דמג', שזה רדיאנט, נכון? כפוף, כפוף, כפוף. אז אני חושב שאולי שיר רק רואה את הצילינדר של הרדיאנט שלה, של האור הירקרק והמבחיל הזה, ונראה כאילו בסוף ה... זה עושה אור, נכון? כן, זה דים לייט. זה עושה... זה אור מלאכים עדין ומקלה. אוקיי, אז זה 30 פיט דים לייט. גאצ'יה. וגם כל מי בגדול כל מי שמושפע מזה אמור לפלוט דים לייט, לא כתוב בהכרח שזה פולט, אז... כאילו, זה מוזר. כן, זה דים, זה דים. כן. אז דים זה פולט. כן, עושה דים לייט. כתוב לייט. אז כששיר מסתכלת מעל הפוג אוף וור יכולה לראות באמת את הקצה הרחוק של החדר מואר קלות, יש שם שני פסלים גדולים, למה סגרתי את הדרקון? שהתיאור המדויק שלהם הוא, הם בגובה של 20 פיט, נראים יחסית צרים, עשויים איזשהו שי שחור, אחד מהם נראה כמו אישה לבושה ברדס, מחזיקה פיגיון בכל יד, השני נראה כמו, מה שכבר ראיתם בעבר, הלסטר בלאקלוק, מחזיק את המטה שלו, ונראה שהם פונים קדימה, אבל כזה נותנים אחד לשני מבטים כאלו של סלידה, ומאחד מהם יוצאים שני צללים, מהשני יוצאים גם שני צללים, נכנסים לתוך הסיקן גרדיאנס ו... יש צללים שיוצאים מהפסלים. נאמר בקשר הטלפתי. ועכשיו הדרקון יבוא לפה, איפשהו לא בלייט של אף אחד, אבל עדיין כולם יכולים לראות אותו, לפחות הוא יכול לראות את כולם, ואני מבקש שכולם יגלגלו wisdom saving throw בגלל זה. טם טם טם. אני חושב שזה... יש לי פרופישנסי, ולכן אני בהכרח אקשל. אני חושב שזה אמור לתפוס את כולם. היית חייב לעשות את זה רגע אחרי שגלגלתי? כן? עד שאני מגלגל... בסדר, נחשיב את ה-25. יופי, עד שאני מגלגל יותר משבע בהצלות האלה. נכשלתי באחד. רגע, אתה לא בטווח של פרוטיה? של דסטיני? או שזה עם הבונוס של דסטיני. עם הבונוס של דסטיני. דסטיני מצליחה, אברוס, אז אם ככה מצליח. שיר מצליחה. נכשל, זה 17, לא? זה 17, אבל יש את הבונוס. זה עם הבונוס. אז כן, אברוס is officially frightened. רגע, אני אזרוק גם, הבנתי את זה. בסדר, זה רק frightened, כן? אין פה משהו נוסף כמו חייבים לברוח כמו הלחש. As far as I know, לא. A creature can repeat a saving throw at the end of each of its turns. If a creature's saving throw is successful, it gains an expertise die on saving throw to resist it for the next 24 hours. אז פשוט אי אפשר להתקרב אליו, וכל עוד רואים אותו, אז מקבלים disadvantage לאתה. כן, ורגנר גם frightened. לא grappled. Are you grappled by the fear? ו-frightened. לא, לא, זה מפלצת אחרת שעושה לך גרפל בפחד. כן. איפה אנחנו רואים את הדרקון רק הרנת? עשה לנו פינג על הזה? כאן. כאן. איזה חמוד. רגע, אני לא ראיתי, איפה? איפה? כן, יופי, כן. כאן. בן ובן, אוקיי. כן, מי שיכול רואה אותו שם. ו... מה הטווח של הנשיפה הזאת? בדרך כלל ענק.
דרך כלל ענק. זה רק 30 פיט. איזה כיף. זה רק 30 פיט, אז הוא לא יכול לפגוע בכם משם. וכל מה שיש לכם שם הוא ב-Bright Light, שזה אני לא אוהב. הוא יכול לכבות אותו. בבקשה, שיכבה. ואיך אתה בדיוק מציע שהוא יעשה את זה? אני מאמין בו. מי חשב שכאשר עושים איסוף מידע על מפלצת, ויש לך שתי דמויות עם רקע שמתאים לדעת על צללים, הם משתמשים בכלים המתאימים נגדם. דמיין בכלל. לא, זה לגמרי בלתי נתפס, אני לא מבין איך זה בכלל עובד, מה קורה פה, מה? כאילו ניסינו וחיפשנו מידע והשעם נתן לנו אותו. כן, שכחתי את הצללים האחרים. קודם. So we'll just refresh that real quick. שני אלה. לא מי שכחתי כמה רדיאנט סול טוב. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. ועוד שני אלה על רגנר שגם מחתים. כצפוי. איך, מה עושה? 19 זה יפה, אבל... כן, 19 בחיסרון זה מאוד יפה. היי, אתם עשיתם את הבעיה הזאתי של הכל אור בהיר, ולחבר'ה האלה מסכנים, לא התחשבתם בהם, יש להם sunlight sensitivity. מה אמורים לעשות? אני אבקש מהשמש להתחבות. אתה זה שמדליק פה את השמש. אתה יכול באמת לעשות את זה. רן, הם תמיד יכולים להיכנע, זה לא בושה. אוקיי, מבחינת הדרקון כרגע, אני חושב שרגנר ושיר מעצבנים אותו באותה מידה. אז גרגלו קוף 20. על הרגנר, בוא נראה מי יותר מעצבן. כי אתה מביא באפים. איזה באפים? אני השוויתי חרב שאף אחד לא משתמש בזה, הדבר הכי שעשיתי. עוד רגע השתמשו בה. ברגע שאתה מתקרב איתה אליו, הוא במצב היום ונורא. אתה יכול לקחת את הפורש על המטאטה אליו. אוקיי, אז אני חושב ששיר ניצחה. ייי. אז הוא יעוף. ואתה חושב שגלגול גבוה... לא, לא, זה בסדר, לשיר יש את הרזיסטנס. הוא יעוף. לתוך אדון? למה הוא נותן לי זה? זה אמור ל-80. הוא יכול בכיף לבוא לתוך אדון, הוא לא יחטוף נזק. הוא עף מרחוק, וזהו, אני חושב שהוא סיים לא בתוך אדון. אז... כן, אז הוא חייב לעשות... כבר עשה את התנועה שלו, אז הוא חייב לעשות 70. אז יהיה... לכאן. וזה התנועה שלו עכשיו. בתור רגנר. איפה הוא זז? לפה. ממש ליצם. כן, אתה ראית אותו ככה מעל הפוגקלאוד. אוקיי. היי, היי, ערן, אתה חייב להיות בדיוק 10 פיט מחוץ לטווח המקסימלי שאפשר לדחוף אותו? מייבי? אני הייתי צריך להטיל את הלחש באמצע החדר. אז תמיד היינו יכולים לדחוף אותו לבפנים. אוקיי, הדבר עכשיו, לפי מה שאני רואה, רגע? קסם מעניין, קסם חדש לאבורוס ושיר להמציא. רסיק אינגרדיאנס, שזז. Dawn of Radiance. יש כל כך הרבה דברים שלא ברור לנו למה הם לא נחשבים דיילייט. כמו הלחש דיילייט. כן, סאנלייט. רגע, אז אם רגנר, הלך... לא, אני רק הלכתי להסתכל. אני רק שאלה. אני רק שאלה. לא, יודע מה, אני אשאר איפה שהייתי. לא מעניין אותי כרגע דרקון. אוקיי, אז קודם כל אקשן, אני אטיל את ה-World of Radiance.
בן אדם משתמש בקנטריפ, בן אדם משתמש בקנטריפ שלו. איזה מילה? שחר, איזו מילה? רדיאנס. The word. קרינה. קרינה. אני דקה לזה את רגנר עם הפטיש שלו. קרינה! למה זה לא... Why doesn't work? Why doesn't work? Why have the gods abandoned me? תעבור למיסטרה. תעבור למיסטרה, תעבור ל-Raven Queen. Why have you forsaken me? אחד נכשל, אחד הצליח. ואמרנו זה Radiant Damage. Indeed. אני לא הסתכלתי, ראיתם כמה ירד לכל אחד? לא, שמתי לב, אבל אני חושב שזה כבר חישב. כן, זה נראה לי היה נכון, כי אני רואה אחד שממש ירד לו. כן. אוקיי. זה היה אקשן. בונוס אקשן, אני אטיל את הספיריטואל וופן שלי. רגע? You have used your bonus action this round. Is it bonus action? Word of Radiance? לא. אז למה הוא אומר לי... כנראה לא הסיר את זה מקודם. נעשה עכשיו. לא, אוקיי, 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 רגע, הסתדר לי. אוקיי. למה את בדיסאדוונטג'? מה? כי הוא מתקיף. בזמן שיש פה דרקון. רגע, אבל אני לא רואה את הדרקון מכאן. אבל אתה, you are aware of it. חוץ מזה, הוא על התקרה, אתה רואה אותו. כן, אבל לא כיוונת על הדרקון עכשיו, אלא אם כן אתה כן כיוונת על הדרקון. לא כיוונתי על הדרקון. זה בכל זאת לא משנה, יש לו חיסרון בהתקפות. זה לא משנה. לרגנר יש חיסרון, אוקיי. עוזר. אז הנה, אז הפטיש שלי נתן לו מכה, זה אקשן, בונוס אקשן, וזהו. אברוס. בזמן הזה הדרקון זז לכאן אחרי רגנר והוא גם יגיע לרצפה. לא, הוא לא יגיע לרצפה. רגע, כן, שיר ב-30 פיט, והשאלה היא מה הריץ' שלי. מכאן... לא, הוא חייב להיות פה. אז זה התנועה שלו. אברוס. רגע, לא זז. נו, זה אברוס. Everybody move! אה! It's a dragon! Huge dragon. Huge dragon. Actually, it's a gargantuan. רץ אחורה. פאק. חואר. אף אחד לא אוהב אותך. למה להיות כזה? אמין, אני אומר לו את זה גם בדרקונית, כדי שרק הוא יבין. איזה לחש זה אברוס. ורי, אני מנסה להפוך להיות בר. זה לא עובד. זה לא עובד. טוב, האמת שאני כבר תוקף שתיים עם זה, ואני לא יכול לקדם את הדון, כי זה... האמת שאני יכול... כן, זה רק בסוף תורנו זה יהיה רלוונטי. אנחנו נוכל לזוז. כן. שאלה אם אתם תרצו להתקרב אליו או לא. אוקיי. שיר הולכת לדחוף אותו לאחור בתורה, אז... סבבה, אז אני אזיז את זה פשוט לאיפה שסם ושיר, ואז כאילו אתם פשוט יכולים לתורה. יותר קל. טוב, רגע, איך אני מזיז את הדבר הזה? נכנס לטול של ה... למה עכשיו אני בחושך? למה אתה בחושך? למה אני לא רואה כלום, כן. כי יכול להיות שעשיתי טעות עם הכוונון של זה ולא צריך להיות שם, כי כיוונתי את ה-Vision Limitation על זה. פורשה וזה יזוזו, גם שיר יכולה לזוז מהמטבח, וסם יכול לזוז, זה הכל בסדר. כן, זה רק בסוף תור רלוונטי. זה, ואז אני אסתכל ואגיד ביי דרגון! הוא לא בתקרה? כן, הוא בתקרה.
כן, זה צילינדר ענק. לא, לתקוף אותך הוא לא יכול. רגע, האמת לא יכלת להתקדם כל כך, כי אתה בפרייטנד. לא יכלת להתקדם לכיוונו. לא, אבל הוא יכול... אוקיי, אני אגיד שהוא יכול להגיע לכאן, ואז הוא רואה דרקון, והוא לא יכול לזוז יותר. ואז כזה, דון! לא, לא אמור להיות יכול להתקדם יותר, לא? אני לא יכול להתקדם לכיוונו, אבל להתקדם באותו ציר זה לא להתקדם לכיוונו. כן, מבחינת... הוא לא יכול להתקרב אליו. זהו, מבחינת להתקרב אליו זה זניח, הוא יכול להגיע לכאן, ואז לחזור. אבל לא, אבל הנקודה שלי שאני יכול להגיע... למה אני לא יכול להגיע לפה? זה מה שאני לא מבין. כי... זה לא יותר רחוק. כאילו, הוא כן שומר פחות או יותר על אותו מרחק, תלוי עם איזה קובייה של הדרקון אתה מודד. כן. על פי החוקים זה קשר. אני מוכן לקבל את זה. אני באותו קו. אני מוכן לקבל את זה. טוב, זהו, זה כל מה שרציתי. ואז אני חוזר אחורה, ואומר, דרקון! ואז אני יציל. תציל בסוף תוכה? No longer frightened. לא פחדתי מהדרקון, הוא אפס. כן, מה זה מלית? ו... כן, כדאי. כן, היה סוף תורו, הוא צריך לעשות את זה. בגלל ה... זה היה לו בגלל הפרייטן תחסרון, אוקיי. כן, זה מה שאמרנו. ובסוף... פאק. בסוף תור אברוס הוא יבזבז עוד שתי נקודות כדי לעשות סוג של בקפליפ מהתקרה, לנחות כאן. תן לי גובה 0, ולהסתכל פה. כי אברוס מעצבן עכשיו. שלום. אברוס לא עשה כלום, מותק. אבל... אוקיי. סאם ינסה לעשות את המולטי-אטאק שלו, אז הוא ירביץ לזה פעמיים עם הגרייט סורד. והצליח לא רע, ואז הוא יזוז לכאן, יחטוף את ההתקפה, את ה-opportunity attack, ואז ישחרר עליו firebolt. לא רע, והוא נשאר מחוץ לדון. יפה. סם MVP. דסטיני. בסוף... למען האמת, בסוף תור דסטיני הוא יעשה את ה... איך קוראים לזה? ווינג אטאק. Give me the ווינג אטאק. הגובה שלו הוא 20 פיט, נכון? הוא בגובה של 20 פיט. אוקיי. אמרת שהוא יושב על הרצפה, לא? כן, אבל הוא בגובה. הקובייה שהוא תופס, הבאונדינג בוקס שלו הוא 20 על 20. אני רוצה... אז הוא ירד לרצפה או לא? הוא ירד לרצפה. אוקיי. יש שם עזרה ב-20 פיט. אני רוצה שדסטיני ואברוס יגלו דקסטריטי סייב. אוקיי. שניכם הצלחתם. אז קחו חצי מהנזק הזה, and you are not prone. No damage on save, but a wing attack. זה גדול. אלא אם כן זה בטארגט. מה? איפה? לא, זה כי לא היה טארגט. אוקיי. לא, סליחה, no damage. נכון? No damage. אוקיי, דסטיני. מה דסטיני עושה? אני בודקת אם יש לי סלוטים לשאדו בלייד, כי זה לא מה שתכננתי לעשות. אמרנו שהחרב אור היא אצל רגנר, נכון? נכון, רגנר סוחב אותה נראה לי. חרב אור? כן. כן, וזרקנו שאולי שווה להציע את זה לדרקון, אבל כן. טוב, אני לא אשתמש בזה. יש לי את החרב... האמיתית, הרפיר פלוס 2. סמנן אותה. סוויש אחד. לא. לא פגע? לא. לא תרגעתת. אבל זה גם לא חודר. התקפה שנייה. זה כן פוגע. יאי, אי, סמייט.
אוקיי. אז זה כנראה מעלה את ה-DC בהרבה? בואו נראה. ספל סלוט, אלא איזה ספל סלוט? בואו נראה איזה ספל סלוט יש לי. יש לי אחת, יש לי שתיים, יש לי יש לי שלוש, אבל אני חושבת שהם של ה... זה לא משנה. זה לא משנה. אה, well, use it. כתוב רק? לא. אוקיי, לבל שלוש זה ארבע, והוא לא על מטו קונסטרקט, נכון? לא. אז ארבע דייס, ואני אבזבז סלוט אחד. באמת זה רק ארבע? כן, אני מתחיל משתיים בלבל אחד. כן, זה אחד פלוס ספל לבל. פלוט לבל. אוקיי. 23 רדיאנט. אז ה-DC טיפה עלה. פיילס! כן, ואיזה יופי, הוא מסיר את הפוקלאוד אוטומטית. אז כן, פיילד. אני רוצה להעלים את עזרה, האם זה בונוס אקשן? זה אקשן. זה אקשן, אז אני לא יכולה להעלים אותו. רן! סליחה! עזרה צריך לגלגל דקסטריטי סייב. האם בכלל שרד? אני לא יכולה ללחוץ עליו כי הוא מתחת לשדו. בואו נזיז אותו רגע הצידה. זה היה 18 בלאג'נינג. הוא מצליח. במיוחד עם בונוס ממך. אוקיי. אז אני לא יכולה להעלים אותו, אני פשוט אגיד לו לברוח כבונוס עכשיו. להיעלם ולברוח. נייס. הייתי יכול לתפוס את הרק לברוח. אבל כן, אני לא אעלים אותו כדי שתדע אם תראה איפה נמצא, אבל בגלל שהוא נעלם, can't be targeted. חשבתי שהיה בלתי נראה עד עכשיו. לא. הייתי בטוח שהיה בלתי נראה עד עכשיו. לפני זה... הדבר הבא והדוחה שהוא יעשה עוד לר אקשן use לר אקשן מה שהוא עושה 40 foot circle מלוכלך יפ רדיוס או קוטר? 40 סליחה 40 foot tall 20 foot diameter 40 foot tall cylinder 20 דיאמטר, אוקיי. כן. הסתכלתי על הפוג כנראה. או שבלבלתי. 40 foot circle. סליחה. The area in a 40 foot circle is difficult terrain. אמרת שזה צילינדר כן. בקוטר של 20. אז אנחנו... 10. Cast it. זה ב-20 פיט, אז הוא יעשה את זה כאן נראה לי. ואז, כל מי שמתחיל שם... יאללה, אתה גם סקסיד על ה-Wisdom Saving Throw. אוקיי. ערן, רק אומר לך, אתה אמרת עם 20 זה. 20 דיאמטר, לא רדיוס. לא, אז התבלבלתי, זה תמיד כשזה סילינדר זה 20 פוט רדיוס. אוקיי, you can't take reactions, ותגלגל קוף 10 בתחילת כל תורך ואני אגיד לך מה קורה. איזה כיף. בינתיים אני צריך ש-pop it out כדי שזה יהיה לי את זה פה זמין. סבבה. חוץ מזה, האזור סביבו הוא difficult terrain. וכל מי שמתחיל את התור עד הסרפית ממנו, עלול להימשך פנימה. כשזה מופיע, זה פשוט כזה צילינדר של חצי חשיכה, חצי המימד שבור, ושיר פשוט מרגישה שהמוח שלה נשבר לחתיכות, לאט לאט. כשהמציאות מתעוותת. ואז החבר'ה האלו ינסו להרביץ לרגנר שוב, שדו בלייד, שדו בלייד, שדו בלייד, שדו בלייד.
אין להם כבר דיסאדוונטג', אלא אם כן זה בגלל האור או משהו אחר. זה בגלל האור, זה בגלל האור. אוקיי, אז כן, שיהיה להם בהצלחה. Sunlight sensitivity, man. כן, touch this. וגם הוא ילך לפה, ויעשה Shadow Blade. ולא קורה כלום. Is that the best you got? לא. תן לי את הדמג' של הרדיאנט סיכנינג תינג. נורמל. ערן, אני מזכיר לך שבהצלחה זה אפס, כן? אתה זוכר? כן, אני חושב שאני זוכר. סייב של קונסטיטושן. רגע, ערן, אף אחד לא סיים בזה שלי. לא רואה. אף אחד לא סיים? מה? לא סיים תור אצלך. לא, עדיין לא. אבל סיכני ריינס זה בתחילת התור, ואחד מהם נכשל. ולזה שהצליח, שיחטוף 12 רדיאנט. כל הרוחות. האמת אני רואה אותם, הייתי יכול לעשות להם טארגט 1-1. אז 25 רדיאנט. Still standing. רק לזה שנפגע אני יכול לעשות, תעשה לו עוד 12 רדיאנט? רק לזה שנפגע אני יכול לעשות. אוקיי. רגע, זה לא 12, זה 24. Never mind. Gone. יופי. ועכשיו תור... תור שיר. גלגל קוף 10. די 10. זה 10. רול. 5. Rending Rift. You must make a dexterity saving throw. Dexterity save. You succeed. So... מה זה? זה? כן. אתה נשאב לוויד שמוביל אותך למימד אחר. 8D12, אתה חוטף 32 force damage. וואו, זה בהצלחה. כן. 32? כן. וואו. אוקיי. לא יכלת לעשות את זה משהו נזק שיהיה לי קל? טוב, פשוט זה יהיה בל 80 HP ובלי טמפ. היה לי בדיוק 12 טמפורי. אוקיי. כן, ונזרוק את הקונצנטריישן שלי. סייב קונסטיטושן. זה עבר את ה-DC. יופי. עבר DC 16. ומה עוד רציתי? זכרתי מה רציתי. יש תור בכלל? כן, כן. יופי. זה רק אתה מרגיש כאילו המציאות נמתחת ומנסה למתוח את שיר לגזרים. טוב, מה נעשה? אמרת שזה דיפיקל טריין, נכון? כן. גם באוויר. כן, בתוך הצילינדר ועשר פיט ממנו זה דיפיקל טריין. אז זה יהיה 30 פיט. טוב, נו. מה נעשה? יש תמש בבונוס אקשן לזה? לא נשתמש בבונוס אקשן לזה. נשתמש בבונוס אקשן לזה, אני אחליט בשבילך. לא, לא, אני... שיר תתקוף ותעוף משם. שיר... תקרא בסלסטיאל, היי, הוא רק ססר. בא לך... את שירות האקספרס? נער הנשמות, אני אחפש את הפיצ'ר בזמן שהיא אומרת את זה. זה בונוס אקשן, איפה הפיצ'ר? מה, זה path to the grave, מה אתה עושה? Hex with girls. Obviously. זה הבונוס אקשן, ו... יאללה, באקשן בוא... אתה יודע מה? עוד רמה 5 סקורצ'ינג ריי, למה לא? ראינו שיש לו פעל, אני יודע שלייטנינג לא פועל, אז לאיזה אלמנט מחליף את זה? אם אני יכול... בואו ננסה קולד. אוקיי. נראה לי אני צריך לערוך את הלחש ואז לשלוח ואז לערוך את החזרה. אוקיי. אז תן לי שנייה, אני אצטר לו... לא חשבתי על זה מראש. למרות שכל דומה, לא נראה לי, נראה לי טנדר. טנדר. Feel the thunder.
lightning and the thunder, וזהו. עשו לנו יותר זכויות יוצרים. כן, וזה פלוס 4 רק. שנדע, בקריטיקל זה 19, ואחרי זה אני צריך לזכור לערוך את זה. שבשיר הוא מוציאה את החרב, שהוא ניפה את החרב שלה, ו... פום. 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 אחד טבעי. פום. רגע, איך אתה ממיר את הנזק? את מסיוטינג ספל, הסורסרי החדש שהיא לקחה. גאצ'ה. עכשיו איבדתי את הספירה. 1, 2, 3, 3. פום. יופי. פום. אהה. זה היה רביעי. כן. פום. זה עכשיו השישי. אבל שלושה עשו נזק ו... it was effective. כן, אבל הראשון שפגע, אני צריך להוסיף את ה-12 ועד זה האפקטיב, אז הטנדר, אז... inventory, radiant soul. אז הדיקיזיציה הראשון שהוא גלגל היה אמור להיות... 15, 22, 17. אז רק תבדוק שהוא לא נכשל ב-17. ה-DC הראשון, הוספת 12. כן, אז זה היה, וזה רדיאנט הזה הכפיל פי 2, אז היה 34 נזק, ו-17 ה-DC לקונסנטריישן. אז אני חושב שהוא נכשל. היי! או, no more reality rend. אמרתי שנשלח את זה. זה one sorcery point. You killed the reality rend. כן, אז צריך להוריד sorcery point אחד. כאן נוריד 7, זה יהיה 37. זה חשיב יקרים, אני חייב לומר. יופי. הבוס של הקומה, זהו, it's worth it. נראה לי להצבן אותו משהו. אתה מבטא שלו ממש? מעליו, זאת אומרת היא 30 פיט מעליו. כן. זאת אומרת, היא 30 פיט מהרצפה. כן, כן. 10 ועוד 20. שלום. היי. היא אומרת את זה לדרקון. שלום. היי גם לך, אברוס. היא אומרת גם למלודי לעשות דוג' מה קרה? מלודי עובד דוג' בסוף תור שיר דרקוניקון יעשה מולטי אטאק. דרקוניקון? כן. שזה יהיה 4 נקודות. אז הוא יעשה... אוקיי, השאלה המעניינת אותי זה איזה התקפה עושה הכי הרבה נזק? אם אני זוכר, אני בדרך כלל הבית. נראה שהבית. כן. אז בית על אברוס. אוקיי, אז קלו על אברוס. לא. רגע, שילד שם אותך... אני אמור להיות על... אני בטי בטוח שהיה לי סונג, בלייד סונג. כן, בלייד סונג. 25 פלוס בלייד פלוס שילד. רגע, אתה עם בייס 13 פלוס דקסטריטי 17 פלוס סטאף 18 ברייסרס 20. הוא לא הוסיף את הבלייד סונג. כן, כן. 25 ואז שילד מביא אותך ל-30, כן, זה מספיק. כן.
30 זה מספיק. אז מה עשיתי פה לא נכון? מה קרה? אוקיי. טוב, אני לא מצליח להבין למה הוא לא עושה את החשבון נכון, זה פשוט נגיד 5, אז הרמוק לס הרגיל של אברוס הוא 5, 25. אוקיי, האם הסיכוי שלו לחדור את זה איכשהו? כן, הסיכוי הזה קיים, אז עוד קלוע. זה גם לא מצליח? אז טייל. הוא אמור להיות ב7, לא ב0. אז טייל. אוקיי, אז אתם רואים את הדרקון פשוט כזה נסה לנגוס ואברוס כזה, ואז הוא שורט וזה כזה שינק שינק שינק, ופשוט המגן שלו מגן עליו. פורשה בזמן הזה תלך לכאן, תשתמשי בחרב פורשה, ואז היא תעשה גרייט סורד קבום. זה לא היה הרבה רדיאנט דאמג', אבל היא תעשה את זה שוב. How's that? זה מוזר. כמו כן, של התקפה שלישית. Because she's a freaking fighter. ויש לה עוד קצת תנועה, אז היא תמשיך ל... נראה לי בדיוק לכאן. אוקיי. תודה על המידע החשוב. טוב, אני אוותר על השאדוז כרגע, כי הם לא יכולים להיכנס, הם מושמדים מיד. אז... שוב כולם לגלגל wisdom save, מי שכבר הצליח מוזמן להוסיף לזה אפקט של בלס. אוקיי, אפקט של בלס. כן. זאת אומרת, רגנר ואברוס לא. מה זאת אומרת לא? אתה מגלגל רגיל. למה? אבל אין לך את הבונוס. סליחה, נכון, כולכם מגלגלים כאילו בלס, רק רגנר עדיין פרייטנד. מה, למה? כי אתה פרייטנד. יצאתי מזה, זוכר? אז למה אתה עדיין פרייטנד? אני לא... אוקיי, אז פה שם הצליחה. הנה, מחר אחת. אז תגלגל רגיל. תגלגל 6, כמובן. אז שיר פרייטנד. שיר גם ככה נמצאת לידו, לא צריך להתערב יותר. אבל זה דיסאדוונטג' שבעיה. בסדר, לא נורא. אוהל. כן. ו...
זה מה שקורה בתורו. כל השאר עושה בתור שלכם. לבריאות העלמה. אוקיי, אני בונוס אקשן אזיז את הפטי שלי 20 לכאן. עכשיו תגידו, אתם זוכרים אם גם אור רגיל מציק לו, או שזה רק משהו שנחשב סאנלייט? נראה לי כל ברייטלייט נראה לי הציק להם. כאילו היא מקודם ממשיך הייתה עם ברייטלייט וזה הציק להם. גם לדרקון. כן, אבל זה שהציק להם ויש לכל שעה. אה, שיט. תחל להיות נורא. לא, אני פשוט שואל בנוגע אם אני שווה לי להטיל דיילייט. אני מנסה עכשיו עוד לפלט. לא נראה לי כבר. אנחנו לא הגדרנו שדיילייט. גלגל אינטליג'נס. בכל מקרה, אני מזכיר לך שעל שיר יש ג'יים אוף ברייטנס דולק. שיש עליו בדיוק מעל הדרקון מלא אור. אוקיי. אוקיי, אז אני אגיד לך את זה ככה. כן ראית שגם מחוץ לדון, הצללים האלה תקיפו אותך בקשיים. הבנתי, אז מספיק שיש אור מסביב. אוקיי, fair enough. טוב, אז... אתה אומר בוא נעיר את המקום הזה יותר, נעשה את זה. אני יכול להעלות את פורשה איתי על המטפה בזמן שאני אעשה לכיוון הדרקון? זה... החלטה שלך. איפה זה גם תלוי כמה אתם שוקלים, למטאטה הזה יש לי גבולת משקל. היא לובשת פלייט. כן, גם אני. כן. אז אני אגיד, זהו, אז למה אני אגיד ששני אנשים עם פלייט זה יותר ממה שהדבר הזה מסוגל לסחוב. הבנתי. אבל אתה יכול לגרור אותה אם אתה רוצה, זה פשוט יהיה איתך. לגרור אותה על הרצפה. לא, דבר על האור, אתה גמד חזק, אתה אף מעליה תופס אותה בעורף של הפלייט בברזל שמרים ואף קדימה לאט יותר. זהו, בגלל שזה מעבר למה שהנותן מסוגל לסחוב, אז הוא פשוט יכול לתפוס אותה, והוא בקושי מצליח להרים אותה ככה שעדיין קצת נגררת על הרצפה, אבל זה עובד. אני אעזוב את זה רגע, אני אעשה משהו אחר. נה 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 נה, מה אתה רוצה לעשות? סורי. יס. זה נראה לי זמן לכלבים, מה אתה אומר אלון? אני תמיד בעד כלבים. אני גם בעד כלבים. זה לא שדו דוג, אבל הוא גם חמוד. כי זה קיוט דוג. כן. אני מקסימה. חמודה. נראה לי שאני בעיקר מציג לה, כי הפרטי לה לישון. ערן, אם יש לך זמן לתקן את הטוקן של נמו, שעכשיו אני רואה שלא קיים, Give me a second. בזמן שרגנר חושב על תורו. אני אגיע עד אליו. אתה עומד במשבצת שלו כבר, אתה יודע. אני אעשה... אי אפשר? לא, לא יודע אם אפשר או לא. אוקיי, כאן... כאן... אתה לא יכול... אוקיי, זה תלוי, שנייה. זה כאילו סקוויזינג וכאלה, אז... פי ארבע ממך, אבל... השאלה, האם אני עומד כאן, נראה? קודם כל, האם זה נחשב מחוץ לטווח או בטווח של ה... רגע, יש לי נמו בטריה. שחר זה מחוץ לטווח של אדון. אתה רואה שהקוביות הכחולות לא נוגעות בזה. הבנתי. אני חושב שזה יעבוד. אם אתה עומד שם, אתה מחוץ לדון, כן. אוקיי, יופי. והדרקון עכשיו נמצא על הרצפה, נכון? הוא עומד על הרצפה. הבנתי, אוקיי. תן לי רגע רק לקרוא את ה-World of Radiance, לראות אם זה פוגע גם בחברים. אתה... זה בחירתך. לא, you choose. Each creature that you see within range, לא. רשום, each creature of your choice, כן. בחירה. יאללה. למרות שסיקרט פליים זה לא יותר נזק? טוב, אני לא יודע. לא. לא משנה. כאילו, בגלל חשבתי יותר גדולה. בעצם כן, אבל שם זה דק סייב וכאן זה משהו. טוב, לא יודע. זה קון סייב או דק סייב? שתיהם דק סייב. זה קון סייב. האמת ש... קון סייב לדרקון? כן, זה פחות. בסדר, לא נורא. בסדר, שטויות. ניסיתי. נעשה... סבבה, זה היה תורי. אברוס. דרקון! אכן. רגע, אברוס, עכשיו שאנחנו די תופסים אותו פה ושקשה לו לברוח, אתה רוצה להעביר את הדון אלינו? זהו, מה שרציתי להגיד זה שבסוף תור רגנר הוא מסתכל שוב על החבר'ה האלו והוא יעשה את זה.
יש לו בראף וופן, בן ראונד. זה דרקון. בן ראונד. הוא השתמש בזה. על שניכם. Please roll a strength saving throw. תעשה לו קונטר ספל, למרות שזה לא ספל, זה יבלבל אותו. זה עם הבונוס, נכון? או, וואו. אסטן הצליחה, לא? לא. לא היה לי סיכוי לעבור את זה, יש לי מינוס 2. כן, אבל זה DC 19 זה. אז שניכם נדחפים, בוא נגיד עד לכאן, כי זה משעשר. אני לא מופתע שאברוס שרירי יותר, כי אברוס רוקט כל הזמן, אז הגיוני שהוא שרירי. הוא סתם בקטן. ושניכם חוטפים עוד 11 בלאג'ין דמי, שתכלס, בכל כך הרבה כוח, פשוט דוחף אתכם על הקיר. עכשיו תור אברוס. קונסנטריישן. קונסנטריישן. Go for it. זה בסדר. אאוץ'. זה היה נמוך להחריד. זה גם לא כלל את הבונוס שלך נראה לי, של הבליידנס. או שזה כן? נראה לי כן. נראה לי שפלוס 5 זה... כן. אוקיי. טוב. אז הוא מרחיק אותי ממנו. ואז זה... יכול לקדם את הדון. לא, אני לא יכול לקדם את הדון. למה? אתה צריך עוד 60 פיט ממנו, כתוב שאתה חייב לראות אותו? אתה 60 פיט ממנו. 60 פיט מהמרכז שלו, האמת. If you are within 60 feet, you can move it up to 60 feet as a bonus action on your turn. אוקיי, אז... אני יכול... רגע... חול ואז שיר את איפה אותי? טוב, את גם תחתפי את זה, אבל זה בסדר. עוד שאני לא יודע, אני כאילו קצת מתלבט, אני כאילו די תוקע אותו פה במסדרון שדי דופק. כאילו, אם אתה יכול לשים את זה משהו, אם אתה יכול לשים אזור כזה שאדון נמצא בו, זה גם טוב מספיק, כי כתוב שמפלט צריך להיות רק חלק מהקוביות שלה באזור, לא כולן. לנסות להזיז את אדון. כך שרק חלק מהקוביות נמצאות על אומברקס הסר, סר, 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 סר. אומברקס הקר. כן, אומברקס סר, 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 סר. הוא לא סרסור. סר, סר, אמרתי פעמיים סר, לא סרסור. כנראה לאיפשהו לשם זה יתפוס, פשוט סם יזוז. כן, נראה לי כאן. כן, אם אתה מסוגל להשאיר לרגנר מקום לעמוד ולשאיר מקום לעמוד וזה תופס אותו, זה נפלא. כאן נראה לי זה תופס, לא? תנסה. אתה יכול לזה 60 פיט, תנסה. יש לו דרך אחת לגלות. אתה לא יכול לזה, אז רן, אתה יכול לזה איפה שהוא מסמן שנייה שנראה אם זה ככה? אני רואה את זה כאן. אז כן, זה טוב. רגע, דון עובר? לא, דן לא עובר קירות. דון לא עובר קירות. לא עובר? לא כתוב? לא. אבל זה לא קיר, הוא לא נמצא על קיר. נכון, נכון. אין קיר שחוסם אותו, נכון. זה מפה לכאן, זה עדיין בטווח, יופי. יש לפחות קובייה אחת שלא חסומה. מעולה, זה פוגע בו בדיוק בכנף. אני כן אזכיר שעל יצורים שבכל מקרה, על יצורים שהם, במיוחד על יצורים שהם יותר ממשבצת אחת, צריך לפחות 50% ממנו שיהיה בפנים. איפה אתה שולף את זה? זה נראה לי הומברו של רן. מה? תמיד זה היה ככה. כן, אבל זה חוק שלך, זה לא חוק כתוב. אוקיי, בסדר. אז אחר כך, אבל זה נראה לי הגיוני. איך אני יודע להגדיר מה זה 50%? תקשיב, אלון, אתה יודע, אם המשבצת היא 4 שורות, אז צריך 2 שורות. למשל, אם אתה רוצה זה, אז כאן זה 40%. לא, אני לא יכול לחסל את רגנר. אתה חושב שזה יחסל אותי? Do it! רגנר אומר שהוא ישרוד, תאמין ברגנר. Do it or no balls. אולי ככה? לא, זה לא מספיק. לא, אז תשאיר את זה איפה שזה היה, איפה שזה היה, יאללה.
איפה שאמרת שזה יפגע בו. יאללה, אני אמרתי כן. בזה. אוקיי, איפה שאמרת שזה מספיק, ערן. לא, אני מזכיר לכם גם שהדבר הזה פועל בסוף התור. כן, בסדר. נכון, אנחנו רוצים, אנחנו רוצים להשאיר אותו במקום. אנחנו רוצים לשגע אותו. זהו, כאן, הבונוס אקשן. ואקשן. מה אני לא אוהב בדבר הזה? בדברים. זה בונוס אקשן להזיז את זה יפה. כן. אין לי התקפה. נורמלית. בגדול אמרת שזה נחסם על ידי קירות, לא? אז אתה כן יכול להתקרב אליו. כן, אבל אני לא רוצה להתקרב אליו. זה דיפה. אני עדיין סקווישי פאקינג ווי. אז אני אעשה לו מיינד סליבר. שנייה, אני רוצה לבדוק משהו מאז תורו. כן, מאז תורו הוא עשה רק Frightful Presence ואת ה-Breath Weapon, אז אמור להיות לו... זרביף מחשבה. אמור להיות לו... כן, 13 נקודות, אוקיי. Mind Sliver, למה אני לא רואה טארגטינג? אלון, תתבייש לך. עשיתי טארגטינג. עשה את זה מחדש. לא, בסדר, בסדר. אוקיי, תלחץ עכשיו על דמג'. הוא לא אמור להתרכז יותר. לא יודע על מה הוא מתרכז. He got 11 psychic damage. והוא יקבל את זה. אפס. האמת זה נפלא שעשית את זה. מכוון להחליש אותו ולעשות זה. זה נפלא, נפלא מה שעשית עכשיו. אם הוא רוצה לבוא, להתחיל לרדוף אחריי, לעשות תפוס את האלף, לא, הוא בסוף תורך יעשה בדיוק ההפך מתפוס את האלף. הוא ינוע ל... לא, הוא צריך לעשות את זה עם קצת... לא, תחזור איפה שהיית. אתה יכול לנוע דרך רגנר? כאילו, רגע. זהו, אני רציתי שהוא יעשה 20 פיט למעלה ואז... שיר. כן, תכלס. שיר לא מפריע לו זוז. לכאן זה עוד 15 פיט ואז לכאן זה עוד 30 פיט. זאת אומרת, שירי יכולה לתקוף ואתה קוף. 65 ואז חזרה למטה. פשוט נופל ליד פורשר. וכן, שיר... שיר ורגנר יכולים לתקוף... ואני חושב שגם דסטיני. לא, דסטיני לא שם. שיר ורגנר יכולים לעשות תקוות עמדי. רן, אתה תקבל את האפשרות שלי לנסות להשתמש בקליים on to bigger creature? בתור התקוף אופורטונטי? תזכיר לי רגע איך זה עובד. זה נמצא. זה נמצא ב-DMG ב... כן, צריך לפתוח את ה... I need to actually go into the rulebook to find it. Combat actions... running the game... זה בגדול גרפל. A small as a little chance against a huge and as a magic grand grapple. Large opponent, create a terrain, back clinging to a limb. מה זה? כל הרוחות. קליים. קליים. כי בגדול אני צריך להשתמש באקשן כדי לטפס עליו ואז לנסות, אבל הוא הגיע כבר אליי. כן? אז אני עושה... נכון, זה בסוף, זה combat options. Smaller creature, strength או כאילו acrobatics או athletics. והוא עושה אקרובטיקס. נראה לי הרבה יותר הגיוני, במיוחד בגלל שהוא גדול ממך, זה שבהתחלה הוא לא שם עליך. אז אני חושב שזה יהיה אתלטיקס או אקרובטיקס על DC לפי הדקסטריטי שלו. רגע, ניסית לעשות גרפל? לא, קליימינג אונטו אדר... שימו נסה לתפוס לו את הגב כשהוא... אף דרכה. מכיוון שהוא יצור גדול ומגושם, ה-DC הוא 13. שיר תשתמש במג'יקל גיידנס, כי היא סורסרר. רגע, למה זה ב-disadvantage? זה
זה פרייטנד מביא דיסאדוונטג' גם על זה? פרייטנד. בכל מקרה, מג'יקל גיידנס אומר לגלגל קובייה אחת ולהחליף, אז הקובייה האחת יצאה 20. Right, the creature can't willingly move closer, אבל אתה כבר, הוא עולה עליך. לא, לא כתוב שזה עם disadvantage. אז טוב, הקובייה השנייה אמורה, הגלגול השנייה 20, הקובייה השנייה. אוקיי, הקובייה הראשונה זה 8, ואז גלגול מחדש זה 20. You grab on. יופי, אז שיר איתו, שיר על הגב. תזכירו לי רגע, אנחנו יודעים אם הוא מקבל נזק מנקרוטיק? לא בדקנו, ואנחנו מניחים שיש לו רזיסטנס כלשהו לזה על פי הגלגול של אברוס לפני שני מפגשים. אנחנו לא בטוחים אם זה רזיסטנס או... או רזיסטנס או אימיונטי. טוב, אז באטק אוף אופורטונטי שלי אני אעשה סיקרט פליים. כי אתה וורקאסטר? אני אהיה מוורקאסטר, תנקי פור. תראה איזה יופי, 30 נזק הרגע עשית. He will use a legendary save. Legendary resistance to save against that. זה יותר מדי נזק. איי איי איי. בסדר, עדיין, בזבזתי לו legendary resistance על קנטריפ. רגע, זה בזבז את המיינסליבר. אחלה דבן. נכון, אבל בזבז את המיינסליבר. טוב, לא נורא. זה גם טוב, יאללה, נו, שתי קנטריפים, ניצחנו זה. זהו, וגם בגלל שמה שאמרתי, בנוסף למה שאמרתי על קליימינג, איך זה עובד, אז אני גם מחשיב קליימינג, פשוט כדי שזה יהיה הגיוני מצד שלו, הוא יכול להתנער תוך כדי תנועה. זה פשוט יהיה אותו DC, אבל זהו, יעשה אחר כך. סאם, בזמן הזה, ירביס לדבר הזה, ויעשה לו קצת נזק, אבל לא הרבה יותר מדי. והוא יכול... רגע, אני לא יודע אם עשיתי זה, אבל בסוף התור שלי אני חושב שאני צריך... זה לא היה תורך, זה לא היה תורך. כן. אבל סאם לא יכול שלא לסיים בתוך הרדינט, אבל גם שכחתי למען אמת לעשות לו את זה ואת זה. אין לו את זה, זה שני תורות של רג'נריישן כבר שלא עשה? אז עדיין, תן לי את הדון עליו. או תן לי את הנוסחה. רגע, זה קון סייב? זה קון סייב בשביל חצי נזק. אחלה. קונסטיטושן סייב שלא הוא... חצי נזק? אני לא מצליח לעשות את הנזק. אם אתה לוחס על דמג', מה קורה? טמפלט has not been placed. פאק איט! צריך ללחוץ דמג' על ההודעה המקורית של הלחש. פיין, I will roll it. 29... כן, כל ה-29. אבל הוא עשה קצת נזק. דרך אגב, אני חייב להגיד. אני מאוד אוהב את השימוש בדון כדי לגרום לדרקון פשוט לזוז. כן. זה... זוז! דסני. ערן, להחזיר את החרב לנדן זה אקשן או בונוס אקשן? לא זה ולא זה. זהו, זהו, אני חושב שבגלל שזה לנדן, שזה קרוב, זה פשוט תנועה כזאת, ואת לוחמת מיומנת, זה יהיה free object interaction. אם תרצה לעשות את זה שוב באותו תור, זה יהיה אקשן. אוקיי. אז אני מחזירה אותה. אני יכולה להתקדם 30 פיט. דרגון. אלדריץ' בלאסט. מסומן, יופי. בליווי קולות. פים! פים! דמת, שכחתי לעשות תורות בקול שלי. אין לי מושג על מה הוא מתרכז כל הזמן, הוא לא אמור להתרכז. הוא מהרהר, ערן. הוא לא מרוכז. לא, תעיף את קונצנטריישן. עמדה זה בונוס אקשן. אני אעשה מיסטי סטפ. חזרה. אוקיי. אני אוריד את הסלוט של המיסטי סטפ. רגע. אז...
רויה. אני ניסיתי 20 לפניי. נכון? אוקיי. וגם ה-Shadow Assassin צריך להיות לפניך. אבל לפני ה-Shadow Assassin כזה... לא. כזה... כן, כאן. אז פוף, עוד פוג קלאוד מופיע. והשאדו אססין הזה ינוע לכאן. והמשיך להרביס לסם. או! אה, 27 עדיין פוגע. דאם. אבל אתם רואים את, את סם שכזה שינק ומגן כוח עולה, אבל השאדו בלייד פשוט עובר דרכו. ואז זה יזוז לכאן. ושיר תיתן לי את הרדיאן דאמג' של הסיקנינג רדיאנס שוב. ערן, אם תציג אותם, בגלל שאני רואה את מה שיש שם, אני אוכל לעשות על זה, עליהם ישירות. אוקיי. זה הבחור פה. הנה. זה שני אלה. כן. מסוגל לראות אותם? כן. זה רחוק? נכון. זה למה זה לא גלגל להם את ההצלה האוטומטית? לא, לא יודע. אוקיי. קודם שהם לא תחת הטמפלייט או משהו. אז קון סייב של... DC 17. אחד עבר. שני עבר, ושיר לא יכולה להשתמש בזה של העלם. ועכשיו תור שיר. כן, שיר תקרא לנמו מהשדופל לבוא לנשוך דרקון. He seems to be sleeping. כן, נכון, אמור להיות לו... 37 ועוד 5 temp hit point. עכשיו הוא כבר לא sleeping. יופי. וצריך להוסיף אותו לטרן אורדר, כי יש לו אינישטיב משלו על פי החוקים. תוסיף. נורמל. יופי. זה הבונוס אקשן. ובתור אקשן היא... היא תעשה לו ככה עם הראש מלמעלה. איזה מין נגיחה. ו... לא בדיוק רואים את זה, אבל היא עושה כמו קול של, של שוט, סימנתי אותו בתור מטרה. כן, יופי. אינטליג'נס סייב נכשל, הוא חוטף פסייקיק דאמג'. כן, בוא נראה אם זה יצליח הרגע. No reactions. ורציתי את הדבר הזה, אז ה-DC בגדול הגלגול הראשון אמור להיות 4 ו-20, עוד 2, גדול ב-2, 14 לגלגול הראשון היה אמור להיות DC, הגלגול השני לא קיים. אני לא יודע למה עדיין מחשיב קונצנטריישן, זה לא אמור להיות קונצנטרייטד. על הפוקלאוד החדש. נכון, הפוקלאוד. אז האם הגלגול השני לא קיים? האם הגלגול הראשון היה 14 או פחות? שנייה, אמרת 24 ועוד 9 זה 33. לא, 24 ועוד 4, כי הוא חטף רק 4 מהסייקיק. נכון, 28, כן, הוא עובר, הוא עובר. סבבה. תן לי רגע את הפוקלאוד שלו מחדש. זה לחש רמה 2, אז זה 3. שיר, תסיים את תורה. פורשה, תקיע על הדרקון, תרים את החרב שלה שכרגע זוהרת באור ירקרות וכזה, אצל מי החרב של מונסטר? אצלי, אבל תשתמשי בחרב שלך. תביא אותה! אולי זה יעזור! לא, לא שלי עדיין, תשתמשי בחרב שלך. אתם רואים שהיא קצת מהססת?
מה זה כל הגיגולים האלה? אפילו הבנו לחרב אם לא רוצה להשתמש בה, אני עוד רגע עושה לה בנישמנט. היא רוצה להציל את הדרקון. כן, אבל אני צריך להשתמש בחרב, שחר, כדי להציל אותו. זה די רמז. אז, כן, אבל... תצטרך לעזוב את גישת להרוג. היא הייתה צריכה להגיד לנו את זה לפני שהטלנו על זה הולי וופן, עכשיו שתתמודד עם המעשים שלה. אתם רואים שהיא באמת קצת מהססת ואז כזה... וואו. הוא מצליח. זה מחטיא. זה מחטיא. וזהו. למה זה זמן טוב לאקשן סרג'? אתה מניח שיש לה את זה. כן. אני מבקש שכולם יגרלו wisdom save שוב, וכמובן תוסיפו לעצמכם את הכפר בה. שיר כבר פרייטנד, אין מה לגלגל שוב. אוקיי, אז חוץ משיר. יש. לא צריך לגלגל. עובר. עובר, עובר. וזהו. תור ריינר. פיין. אני אתקרב אליו עם המובמנט שלי, בעל המטטה. עכשיו אני אוציא את החרב, ואני אגיד... בכוחה של החרב. אתה שולף בחגורה שלך איפה ששמת איזה נדן, איתך, ידית של חרב. שור. חשבתי שגם רגנר עם הטונמנט עליה עכשיו, כי הוא לא ביטל את זה. אם הוא כן, אז הוא כן, אבל היא סגורה כרגע. אוקיי, אז אני לוחץ על הכפתור. אין כפתור. מה זה סגורה כרגע? הכפתור מחשבתי, ערן. אתה אומר לי את זה? זה לא לייטסייבר אתה רוצה להגיד לי? לא, זה לא. לחץ על הכפתור המנטלי כבר, תגיד לו, הכפתור המנטלי שחר. אני לוחץ על הכפתור המנטלי ומפעיל אותה. רגע, שנייה, אני רוצה להסתכל על משהו. אינבנטורי... איפה... יש כאן אפשרות לראות רק דברים של מטיון? אני לא בטוח אם אחר... איבדת על הטבעת, בלי הטבעת ובלי הכתר בשבילה, כי אתה רצית לבדוק אותה. לא עשית את זה? כי לקחתי מנוחה ארוכה, זה הזמן שעשית לה טיונד. כן, כן. לא, בוא נראה, יש לי הטיונד, ההנדבנד אוף אינטליג'נט, הקלוג אוף פרוטקשן, והאמירת. לפחות במשחק. לא, אתה... במשחק כאן, אני רואה שיש לי שלוש דברים שהם הטיונד, הדברים הרגילים. אני די בטוח שוויתרת על הכתר, שאני אבדוק את החרב. איפה גם החרב? כן, אני חושב שוויתרת על הכתר, אבל איפה החרב? אני לא רואה אותה. זהו, אני לא רואה, אני לא מוצא את החרב, אצל מי החרב, חברים? אצל אף אחד אחר זה לא כתוב ככה? אתה היחיד שיכול להחזיק אותה. כן, אתה, אז כאילו שיר גם יכול, אבל שיר לא רוצה. אתה היחיד שיכול... תסתכל רגע באינבנטור שלי, אני לא יודע איך החרב אמור להיות כתובה. הוספתי לך אותה. אוקיי, יופי, אז חכה, אז קודם כל אני אבטל את האינטליג'נט, את ההדבנד אוף אינטליג'נט, כי... רגע. אני סומך על הזיכרון של אלם בעניין הזה, כי הוא מתעד דברים יותר טוב ממני. רגע, רגע, רגע. כן. למה? סאנבלייד? מי כותב סאנבלייד בשתי מילים? אוקיי, משום מה... כן, it requires attunement, משום מה במשחק זה לא כתוב requires attunement, אז... הנה, אני רשום. עכשיו עשיתי את זה. אז כן, אתה זרקת את ההדבנד ואתה עשית attune לזה. אוקיי. כן, אוקיי, אז... By the power of the sun, yield before... כשאתה שולף את החרב, ואתה רואה, וכזה, אתה כבר מכניס לך למצב מנטלי, החרב, ואז אתה רואה את הדרקון כזה, פשוט סוג של סנאפ אליך, עם הראש שלו, והמציאות שלך, פחות או יותר, כל מי שראה אותו, המציאות סוג של עושה דאבל טייק, ואתם רואים לשבריר שנייה, במקום דרקון שנוטף חשיכה, דרקון ברונזה פשוט וחמוד מנצנץ ואז זה חוזר להיות איכשהו. אוקיי, ואני אגיד בכוחה של החרב עם ברכתו של מורדין סורה חושך מפני האור, סורה מפני האור, ואני... כן? אדקור אותו עם החרב, ואני למעשה מה שאני אעשה זה כמו שאתה מקלף מלפפון, אני אקלף את החשיכה ממנו בעזרת החרב.
למה אתה מקלף מלפפון? אני לא מקלף מלפפון, אני מקלף את הדרקון. מי לא מקלף מלפפונים? הקליפה בריאה. מה שרגנה עושה בזמנו הפנוי. אוקיי, אני רוצה שתתרגט אותו. אוקיי, אז אתה מרים את החרב, סליחה, אתה מרים את החרב ואתה רואה גם בשני הזה, גם פה שמסתכלת עליך, הפנים של הנאורות, לא רק מהאור של החרב, ככה מצפה למשהו גדול שיקרה, ואז אתה מוריד עליו את החרב, היא כזה, והמזל שהתקפה הראשונה מחטיאה, אבל תעשה את השיטה השנייה, לא? אין לך עוד אחת? אני קלריק. אחי, יש לך, אני חושב שזה סוג של ווק קלריק, מקבל עוד אקסטרה אטאק. לא. שום קלריק לא מקבל אקסטרה אטאק. אתה עושה עוד משהו? בונוס אקשן, אני אביא את הפטיש ואני אפטש אותו. רגע, האמת הפטיש כבר היה במקום טוב. פשוט אפטש אותו קצת עם הפטיש. אז let's go. בונוס אקשן, ספירצ'ל וופן. רגע, איזה בדיחות? יש לי בדיחות רעות. איזה בדיחות? רעות. טוב, אז שמונה רדיאנס. רעות, רעות הבנתי. 19 לא פוגע. אוקיי, אז טוב, זה היה תורי. בסוף תורגנר, הדרקון קופץ לאוויר, עושה ברל רול ונוחת איפשהו פה. כאן, פורשה כעיקרון לא לוקחת תקווה פוטנטי, והיא סוג של כזה, גם קצת מתלוננת לך, מה אתה עושה? שיר תגלגל אקרובטיקס, לא, שיר תגלגל דקסטריטי או סטרנג סייבינג טרו. Don't tell me I'm too cleric. I'm healing. We death. Still holding on. המכות שלי מכות קדושות עברו. כן, אנחנו מנסים להציל אותו. מה נעמה עושה? נעמו? למה לא שומעים אותך? נכון, אתה במיוט. נעמו עושה את הדבר המסוגל שנעמו מסוגל לעשות. לרדוף אחריו ולנשוך. בדיוק. הוא כלב צייד, הוא חייב. איי, הוא שוב מצליח בהצלה, זה פעם שנייה ברצף. רגע, מה היה ה-saving throw על זה? Own. Right. אני לא חושב ש... אני לא יודע לאיזה גודל זה מוגדל, זה מוגבל בכלל, אני אבדוק. אני לא חושב שזה מוגבל, אבל לא נראה שזה עושה לו משהו. נמו פספס. נמו פגע. מה המחשבה שיש דרקון ש-20 פיט ואז יש כלב כזה? רגע, פספס מה? פספס את היכולת להפיל אותו לרצפה. נמו לא יכול לעשות לו נזק. נמו לא יכול לעשות לו נזק, למה? כי זה פירסינג רגיל, וזה עד עכשיו עשה 0. גם המתקפה של הטאק אוף אופורטוניטי זה עשה 0 ולא 15. אבל יש לו רק רזיסטנס לזה. אז הוא היה צריך לחטוף 7 ועכשיו 6. אני לא זוכר מתי הפעם הקודמת, אבל קח את הנזק, הנה, 6 נזק. הפעם הקודמת נמצאת ממש זה הנשיכה שלפני, זה הטאק אוף אופורטוניטי כשהוא ברח מישהו. או, פספסתי את זה. אוקיי. אוקיי, אברוס? זה אני. זה אתה. המסדרון מלא בערפל. בוא, אז בוא... קצת מציק הערפל הזה? נו, קצת רבק. מה קרה? זה פשוט נתקע לי. טוב, בוא נעשה את הקטע הכיפי הזה. כן. די. בד ערפל, שו ערפל. אוקיי, אם אני מבטל את זה, ערפל הולך? לא. אם אני אמחק את זה, ערפל הולך? כן. הפעם אין ערפל תמידי. אז
רגע, אלון, אתה רואה אותו? עכשיו כן. נייס. אה, זה קרוב. אתה יכול לקרב את זה די הרבה. אם אתה יכול... זה מקסימום 60 מהמקום המקורי. כן, כן, אני יודע, אני פשוט מחזיר את זה כאן. פשוט לא יכולתי... אה, מקסימום 60 מאיפה שהוא הטיל את זה? אני די בטוח. אתה יכול להזיז את הצילינדר. כן, מהמיקום האחרון של הסילינדר. אה, אוקיי, זה כן. אתה יכול להזיז 60 פיט. כן, זה נשמע יותר הגיוני. כן, הכוונה המיקום המקורי בתחילת התור. כן, אוקיי. זה יותר מובן. עוד משהו? ואני אזז עוד 5 פיט אחורה. ביי! Nobody like you! סם יזכור להפעיל את הרג'נריישן שלו וירביץ פעם אחת דד יגיע עד לפה וזה בריץ שלו אז הוא יעשה עוד פעם ויעשה אלדריץ' הבלאסטו וזהו אבל בסוף תור סם הוא יעשה פעולה אקטיבית כדי להעיף את שיר אז אנחנו נגלגל אתה תגלגל אתלטיקס או אקרובטיקס תכף פשוט לבחור אתלטיקס אקרובטיקס דק סייב או סטרנג סייב והוא פשוט יגלגל את האקרובטיקס שלו Oh wow. למה זה בדיסאדוונטג'? לא משנה. Frightened? זה לא אמור להשפיע על הבילטי צ'קס. תוך כדי ש... וזהו. כן, דסטיני. אוקיי. התחלנו ללכת. למה אלברוס מחוץ לאינישיטיב? לא מחוץ, אני עדיין רואה אותו. לא, זה הוא פשוט איבד את הגלגול שלו, אני חושב שזה נכון. כן. איפה? את מתחילה לחזור חזרה, ואת שומעת בראש שלך קול שמעודד אותך. הוא בורח ממך, תהרגי אותו. לא מוכר עליי, אני מניחה. שמעת אותו פעם אחת. אוקיי, אני עונה בראש, אני לא הולכת להרוג אותו. ו... 30-35... למה כאן זה 25 וכאן זה... זה מודד, אוקיי. קצת רוצה לצחוק שגם ככה יש תקשורת טלפתית? אז למען האמת כן אז אתם שומעים כזה באמצע הקרב הזה ואתם שומעים אני לא הולך להרוג אותו דסטיני למה שתרצי להרוג אותו? את שוב מדברת עם פסלים? כן שיר כן אפשר להגיד אינסטייצ'ה אבל מחשבתית. אינסייד צ'ק מחשבתית. מיינסייד צ'ק. מיינסייד, כן, תגלגל. מיינסייד. האם... כן, דסני תגלגל לי את זה, אז... לפי הטונים שאתה שומע מדסטיני, זה נשמעת כאילו היא psyching herself up, זאת אומרת, כן, הרבה דברים קורים, אנשים נפגעים, אבל אנחנו הולכים להציל את הדרקון הזה. אוקיי. ווירדו. או, שיט, אני בכמה מחשבתי. וואו. זה יכול להיות כל כך מטריד להיות בקשר טלפתי מתמיד. ממש. אני לא בטוח אבל שזה, אני לא חושב אבל שזה מה ששומעים כל מחשבה. פיום. לא, אבל זה יותר מצחיק ככה. כן. פיום.
משום מה, הוא סופר את זה כרזיסטנס, הוא לא אמור לספור את זה כרזיסטנס. פורס? וואו, שתי דמג' לא, הוא לא אמור לספור את זה כרזיסטנס, כי... הוא לא עד עכשיו רזיסטנס לפורס. נכון, זה לא אמור להיות ככה. ועד עכשיו היא עשתה תמיד חצי נזק. וזהו, הורדתי את זה. לא השתמשתי באנדריץ' בלאסט. אמור להיות לו רזיסטנס לדברים אחרים. למה יש שם פורס? פורס לא אמור להיות. לפייר כן היה? לפייר יש, כן. כן. אוקיי, אז בואו נוסיף עוד... עוד שבע. אוקיי. בונוס אקשן מטילה על עצמי שילד אוף פייף ברגע שאני אמצא אותו ברשימה. למה אני לא רואה לך שילד? הוא לא ברשימה משום מה. What? היה לך פעם קודמת אותו ברשימה. אני רואה אותו ברשימה, אני רואה אותו ברשימה. אני רואה אותו ברשימה. הוא אומר לו בלבל 2. למה אני לא רואה אותו? הוא לבל 1. הוא לבל 1. את יכולה גם בספלבוק שלך פשוט למיין או לפי אקשן, בונוס אקשן, ריאקשן, דברים כאלה, או פשוט לחוץ על פרפרד, וזה כל הלחשים שלך שמוכנים. אוקיי, מצאת. הייתי אמורה לתרגל את עצמי ולא אותו, נכון? נראה לי? כן? אני מנסה להגן. התפקיד שלי זה לצבח כבוד, לא שלך. לא, לא עשית כלום, פשוט שמתי עלייך את שילד אופייט, הכל טוב. סבבה. time for... למה הוא מדלג? הוא מדלג על האססין כי הוא טכנית מת. אז שנייה לפני זה. שנייה, לפני האססין רמה... אין שתי וסטרים. כן. אז ללר אקשן הבא הוא לא יכול לעשות עוד פוג קלאוד. אז בואו נראה מה הוא כן עושה. הוא עושה את ה-Shadow Break, שזה למען מזה סבבה. אז שוב... יש פה את הדון, אוקיי. אז קיר של חשיכה נפרס בפניכם. כאן. אמרתי כאן. מצייר לי קיר. למה אתה לא מצייר לי קיר? הוא לא מצליח לקיר. לא מצליח לקיר כי הוא לא אוהב אותך. הנה, קיר. אהה. וחשוב לי גם שיהיה כזה. אוקיי, קיר של חושך. וזהו, אססנס. אז הקיר מנצח את השני דון שפעילים עדיין? הקיר לא על הדון. כן, הדון לא פוגע בקיר. אוקיי. שיר עדיין פונטת לשם אור, אתה יודע, ערן, לא? זה מספיק? אוקיי, לא, הוא בדים לייטס, זה סבבה. לא, זה לא מספיק. ואלו יצאו מה... לא, רגע. תן לי עוד סיקנינג רדיאנס. ייי, בוא נראה אם עכשיו זה פועל עליהם. לא, זה לא פועל עליהם משום מה. טוב, קונסטיטושן סייב, שני נכשלו. סבבה. אחד מהם שיחטוף עוד 12 נזק לבחירתך. רגע, אז הוא חטף 54 והוא חטף 54. אתה יודע מה? אני אשים על אחד מהם פשוט את האקסטרה דמג' שלי כי יש לי את זה בגלגול מהיר. אוקיי. הנה. לא שורדים, אבל זה ינוע לכאן. תה עם כל האור שלכם. יאי יאי. מי ידע שלהביא חבורה של ארבעה מאמינים מול אלמתים יהיה בעייתי לאלמתים. ואני רוצה עוד אחד כזה כאן. ו... זה לא כוחות. עוד אחד כזה כאן. והם יעשו את הקונסייב. ושניהם ייכשלו. רגע, עכשיו זה היה לראונד הקודם מה שהוספתי את ה-12 נזק האלה? לא, זה אותו ראונד. סבבה. אבל זה גם חוטף את הנזק, וזה גם חוטף את הנזק. אוקיי. עכשיו תורשי. עכשיו תורשי.
אמברקסר, אתה בטוח שאתה לא רוצה... אם שיר לא עוזבת אותו, היא מסיימת אותו בתוך הדון. מה זה דון? אוקיי. זה שחר. נכון. זה מה שהכנתי עם האקסבליט קרס, אז כן, שיר בתור אקשן תזרוק עליו. רגע, מה רצית להגיד? ששיר עוברת? זה שחר. אתה בטוח שאתה לא רוצה לדבר עם החרב של שרגלר מחזיק במקום לחטוף ממני מכות? גלגל אינטימידיישן. אינטימידיישן. כן. אהה. אני לא זוכר אם לקחתי לה אינטימידיישן. לקחתי לה אינטימידיישן. אם זה כישלון אני אשתמש בסורסורי פוינט. רגע, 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 רגע. זה... אני אגיד שקוראים לה שיר כאב, אם אין לה אינטימידיישן, זה קצת... נכון, שכחתי, כמעט שכחתי שלקחתי לה. הוא אמר לי פה שגלגלת 5, אבל הוא עשה את זה בדיסאדוונטג' והגלגול הראשון הוא 17. אני חושב ש-17 ועוד 8 זה מספיק גבוה. אז את רואה את הדרקון מהסס לרגע, מסתכל שוב על רגנר, מסתכל עלייך, ו... הוא שואג, אבל זה נשמע כאילו יש קצת יותר כאב בשאגה שלו מאשר עצבנות. זה היה אקשן. זה היה אקשן של שיר. טוב. בסדר, בעיה שלך? זו עזרה, אני פעם הבאה אנסה לשכנע אותך שוב. למען האמת, אני רוצה שגם תראו משהו, עוד ששיר תראה משהו כי עליו, זה יהיה הכי נוח אם אני אעשה את זה ככה. Give me another resource, custom values, ונשים אותו on the left side, always, always. מה זה אמור להיות הדבר הזה השחור? בקושי רואים את זה. אני רואה את זה, מה זה אמור להיות? זה אותו צבע כמו הרקע, זו הבעיה. כן, אני צריך אולי להפוך את הצבעים. מה זה אמור להיות? You did something. אוקיי, בסדר. אבל שיר מבחינתה היא צריכה להביא באמת הוכחה פיזית להזרה שלה. אז This is a countdown clock. בסדר, אז יהיה level 5 scorching ray. Quicken, כי אמרת שהיא השתמשה באקשן. אוקיי. Level 5 שזה הפוצ'ום. זה אוקיי, גלגל ראשון, כן, זה אמור להיות רגיל, לא חיסרון, כי היא עליו. כי היא קליימינג ופרייטד, אז רגיל. היא קליימינג, רגע, קליימינג נותן יתרון? כן, הוא יכול גם לתקוף אותי חופשי, אתה יודע. מה זאת אומרת לתקוף אותך חופשי? כאילו, כל עוד היא על הגב שלו, היא תמיד תהיה בריד שלו. כן. בלה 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 בלה, while in target space, small creature moves with the target and has advantage on attack rolls. כן, אז זה רגיל. אז פשוט עושה אלט, אני חושב. או תוריד את הפרייטנד. בינתיים ה-18, אני חושב זה פגע. תוריד את הפרייטנד. 18 פגע, כן. סבבה. אז זה היה 1, 2, בוא נוסיף לזה את הדמג' מהר. מקווה שהוא לא ימות פה. רגע, זה לא... למה זה עכשיו הוריד ממני את הטארגט עליו? טוב, אתה יודע לחוץ על דמג' אני מניח. לא יודע. אני יכול לחוס על דמג' כן, אז זהו, 1, 2 היה 3 4 5 יש לו עוד חיים? כן 6 יופי ונחזיר עכשיו את הפרייטנד והוא שוב שואג בכאב ושיר מביאה לו חיסרון על סטרנגת סייבינג טרו באמצעות השארד אוף אל שארד כדי שנמו יצליח לעשות לו פרון אוקיי עכשיו זה קון סייב אני צריך לגלגל וויזדם סייב אז קודם קון סייב על מה קון סייב? דון דון עכשיו תגלגל את הנזק אלון זה קון סייב לריכוז וזה הוויזדם נגד פרייטנד ייי 19 חצי מזה זה יוצא לי 9 חצי מזה זה יוצא לי 4 איזה כיף זה להיות אסימר
ובסוף תור שיר הוא אכן יעשה עליה מולטי אטק. ואני צריך לכוון פה שזה... משהו פגע בי? אני לא עשיתי כלום. פשוט מבקש שוב את הקון סייב לקונסנטריישן. כן. הצלחתי לעצמי את החיים אחר כך, נגלגל לו את זה סתם. אוקיי. עכשיו הוא שמח. הוא שמח. הכי טוב זה להיות שמח. אוקיי. מולטי אטק. One bite. אתה עושה טארגט לאברוס, אבל זה גם פספס את שיר. למה אני עושה טארגט לאברוס? עשיתי טארגט על... מיסט אברוס, כתוב. בייט. וקלו. למה אברוס? אני לא עושה טארגט לאברוס. אברוס ושיר יש מחליפים מקום, יש מירור אימג' ביניהם. רק על שני ישב, טיק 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 טיק. ו... אני לא רואה את אברוס. זה היה קלו ועוד קלו. ועוד טייל. ממש ניג'סים פה. אתה לא פוגע באברוס. פורשה סוג של נעשה בודי צ'ק לרגנר ותנסה לקחת ממנו את הלהב. מה? אני לא נותן לו את הלהב, מה? גלגל דקסטריטי צ'ק. אוקיי. ערן, אני מזכיר לך שפורשה בקשר הטלפתי. היא יכולה לצרוח עליו בתוך הראש שלה. אז כן, תוך כדי שהיא תצעק עליו, Give me that! וואו, היא לא טובה בזה. שור, לא, אני, שור, אני אביא לה את זה. אז היא חוטפת את זה, ואתה רואה אותה כזה מתכוננת, מרכינה את הראש ורצה דרך הקיר חושך. בגלל שהיא עושה את זה, היא צריכה לגלגל דק סייב. זה לא יעבור. אז היא תחטוף את הנזק. אאו. והיא תרוץ אל תוך הדון, מנפנפת בחרב, והיא תזעק עליו, גלייסר! הנה, יש לנו את החרב של אדונך! ונסה to bring him back to the good side. אבל אתם לא רואים תגובה ממנו. דסטיני, את רוצה לנסות לרוץ את המקום הזה ולהגיע לצד השני בשביל לטפל ב-Less Evil Shard שמחזיק אותו? יש את הכדורי אפלה האלה שאת מצאת שהם כאילו הנדנים? זה האחרון נמצא בסוף החדר, את יודעת איפה, את עדיין מרגישה, אז אולי שווה לך לרוץ ולנסות להגיע לשם. את יודעת. אוקיי, רעיון מעניין. אני רוצה סקנד אינגרדיאנס שוב. למה אתה מושתק? נראה לי שאחד מהם הצליח. והשני חוטף את כל הנזק. סבבה. אבל זה מצליח לברוח. נראה כאילו כמעט נכנס לדון הרגע, זה היה משעשע, אם שתי הנכנס ומחכה שם. ששיר תגלגל את ה... נגד פרייטפול פרזנס שוב. אוקיי.
או שלוש, סליחה. זה עדיין D4 או שזה משתנה גם? זה D4. אוקיי, אה, זה רק D4 בין... אוקיי, זה סדר, מספיק. כן. אה, נמו גם צריך, אמרת, לא? תן לי גם את הנזק של דון, כן. בסדר, אז נמו עכשיו תוקף רגיל ולא ביתרון. רגע, דון, מה גלגול הצלה לדון? קונסטיטושן. קונסטיטושן, וזה... לי, זה עם half damage? לא, זה כן, half damage. ה, זה ה. אז קונסטיטושן... לא מצליחה. כן, אז בסוף תורה אתם רואים את פורשה די כמעט קורסת. נימו גם פרייטנד. כלב מהצללים יכול להיות פרייטנד? אני חושב. אני אבדוק אם כתוב לו שהוא לא מסוגל, אבל בינתיים שיהיה. לא נראה לי. אני קורא, זה בסדר. והוא ינסה לעשות עוד ברל רול לכיוון הצללים. ולהתנער משיר. רגע, רגע. קודם כל, נימו תוקף אותו רגיל במקום ביתרון. ויש לה, אני מזכיר לך שיש לו עכשיו חיסרון לסטרנג סייבס. כן. אה, פספס. לסטרנג סייבס? כן, זה מה ששיר הביאה לו. זה לא צ'קס? לא, זה סייבס. אני אשלח את זה שוב, אבל אוקיי. אם אתה רוצה, בינתיים תמשיך את התור. שיר צריכה לגלגל את הזה שלה. שיר תשתמש בסורסרי פוינט, אחרון שנשאר לה לפני המראה. שיר כנראה לא תצליח להחזיק. אמרנו אתלטיקס אבל בחיסרון. 16. תחליט איפה בדרך שיר מאבד את האחיזה. שיר תעדיף לאבד אחיזה פה קרוב למטה, אם זה בסדר. אוקיי. Okay. האמת היא יכולה גם לעוף, היא יכולה להישאר באוויר, אז לא? כן. יופי. אם התופעה עדיין פעילה. כן, יש לזה עוד שבעה תורים. רגע, נאו, what you doing? אוקיי, ככה. אני ראיתי שהיא רצה עם חרב, והאלה רצו לתוך הזה. אז שור, גם אני ארוץ כמו משוגע שער קדימה, ואני לא יודע מה קורה. אז אני אתקדם רגע לכאן. אני רוצה שתגלגל דקסטריטי סייב. אבל אני לא רוצה. אני רוצה. אוקיי. 8. זה כישלון. אז אתה חוטף 34 נקרוטיק דמג'. 34 רק? כן. קטן עליי. אתה מדבר עם גמד. אתה שוכח, אירן. אני לא אמרתי כלום על הקיבולת נזק שלו. Yes you did, אתה רמזת שאני חלף שלוש. כן, מה עכשיו? אוקיי, אז עכשיו אני רואה את המצב, הדרקון, אלה, אני... מה המרחק שלי מהו? רגע? 60. אוקיי, רגע, אני רק מוודא. אני חושב שאני פשוט אטיל עליו... אני לא אעשה משהו מעניין כרגע, אני פשוט אטיל עליו Secret Flame. ואני אזיז את הנשק שלי 20 פיט קדימה. אוקיי. למה אני לא מצליח להזיז אותו? הנה. אוקיי, זה התורי. נימו? כן, נימו לא מסוגל להתקדם לכיוון הדרקון, הדבר היחיד שמסוגל זה להתקדם לכיוון הדרקון, נימו תקוע במקום ואלון יגלגל לנו את הנזק. זה לא הורג אותו? לא, זה הגלגול של שיר, זה לא הגלגול של נימו. אופס. אהה, 29 נזק, סבבה, אני אוריד לו. אוקיי, הוא יחיה, בינתיים. כן, ונימו יגלגל את ה-Wisdom Save שלו. זה נורא מוזר שהדבר היחיד שיכול לעשות זה להתקדם לאויב, אבל לא יכול להתקדם לאויב? אז אתה קורא במקום, כן. זה כמו שאתה עושה למישהו Frightened ו-Compel Duel בו זמנית. ווירד. לא, סיום תורו של נימו. בסוף תורו של נימו אוברסר יעשה עוד מולטי אטאק על שיר. תאבון. זה אמור לעלות את כמות הנקודות שזה אמור לעלות, אבל משום הוא לא סופר את זה. אז בייט
מחתי, קלו. פוגע. לא, רגע, ברגע שאני אלחץ הדבר הנכון? לא. אז כמה זה עכשיו? למה זה לא יתקן לי את ה-AC? לא יודע. אני שנייה מוסיף את האפקט של שיר. כן, תעשה זה עדנית. ו... convenient effect לא פועל לי, משום מה. מוזר, אני רואה אותו. הנה, עכשיו פועל לי. שילד. מה קרה? אוקיי, עכשיו זה פועל. כן, שנייה נתקע לי. אוקיי, עכשיו מעדכן זה כמו שצריך. אז... אז לא פגע בה, אז תחזיר לי את החיים. חזרתי. עוד קלו, מחתי וטייל. מחתי. אברוס. שוב פה. אני מניח שזה ישבור את הקיר? כן. אברוס, מרסק הקירות. Yes. טוב. זה עשיתי, זה לא התקן לי. לא, זה לא התקן. זה 25. אחד? זאת. ו... טוב. ו... אין לי עוד מה לעשות, אז... דודג'. אוקיי. כן, סמי נסה להמשיך לנתץ את הדברים האלו. וזה קשה. עבודה יפה, סם. לא כל כך. Not sure how long I'm gonna last. אתם רואים את שהם סורטים עוד... קשה לראות את זה, אבל אתם רואים עיוותים בשריון שלו. אל תדאג, סם. אנחנו נדאג לך. לך אל כיוון האור, זה לא טובים שם. לא, הוא לא יזוז, יש נתק אופורטוניטי. אל תקשיב לו, אל תלך אל האור. בסדר, לפחות אחד מהם תוקף אותו בחיסרון אבל עכשיו. בינתיים... סם סתם בחי, יש לו דניר בחי. זכרת לעשות... כן, הוא זכר לעשות ריג'ן. כן, עשיתי ריג'ן... אחרי תורו של סם הוא יעשה עוד בית על ש... לא, הוא יקפוץ לכאן. מעל שיר. למען האמת, לכאן. די נשאר בטווח של שיר, אני חושב. לא, אלא אם כן לשיר יש 10 פיט ריינג'. אוקיי, אז הוא יעמוד פה כדי לא לחטוף את הקופוטנטי, אבל זאת התנועה שלו, בזמן שדסני חושבת. אוקיי, אברוס המעגל, אור הזה יפגע בי. רק אם תסיימי את הטורבו. אוקיי. אני אשתדל שזה לא יקרה. זה אברוס אומר... אם את הולכת משמאל, את יכולה... זה לא אמורה להיות בעיה. זה כזה, אברוס מביא לה טווח זמן עם כזה קסום של... עוד נשאר את ב-T-6 עוד בשפנים, את לא שורא, את בסדר גמור. זה התנועה. זה האקשן. בונוס אקשן, אני מרפא את עצמי שוב עם, עם שלוש קוביות של זה. וורלוק הילינג. וורלוק הילינג?
killing. War killing. killing lights. כשאת מגיעה מאחורי פורשה, אולי קצת בניגוד לרצוני החיניים שלך מתמקדות בידית שהיא מחזיקה ביד, כחרב נחיבתה אחרי שלקחה אותה. והקול בראש שלך אומר לה, חרב שם, קחי אותה, תקרי אותו. אוקיי, אומרת לה, אני לא הולכת לפגוע בו, אנחנו הולכים להציע אותו. And that's it. My inside. אוקיי, שני החבר'ה האלה על סם. הוא השתמש בשילד, נכון? 25... לא, 25 שקבור. אחד מהם 30 פיט משיר ואמור לתקוף בחיסרון על פי זה בגלל זה, בגלל האור. אמור לתקוף בחיסרון בגלל האור. כן, כי האור של שיר הוא 30-60. אוקיי, אז הוא יעשה עוד התקפה אחת. מחטיאה. ואז הוא יעשה את זה גם. אחד, שתיים. ו... זה יבוא לפה, וירביס לנימו. נימו, נימו. אני חושב שהוא מתנדף כשהוא יורד לאפס? כן, כן, הוא נעלם חזרה לצללים. Go back to the shadow you came from. כן, שלחו אותו לשדו רלם, שוב. מסכן. Send you to the shadow רלם. וזהו. שיר. שיר, שיר פונה אליו, ומרק לסר, או שאתה עכשיו נרגע ומחכה בצד עד שאנחנו מסיים ומקשיב לחרב, או שאני פוגעת בך חזק יותר. אתה לא רוצה את זה שוב. הוא מתחצף. זה התגובה. זה התגובה. היא לא מכה עם האף, עם עיתון. עם הצד המעליב של החרב על ה... ספיק! בדרגון, בדרגון. שיר אפה לפה. וכן, היא תזרוק עליו אלדריץ' בלאס ותדחוף אותו לתוך הסיקנינג רדיאנט, למה לא? זה אמור להיות ספלס. כן, היא לא תעשה את האקסטרה נזק שלה, אל תדאג. טוב. תלוי כמה חיים יישארו לו. זהו, הפרצוף שאני עושה זה בגלל שאם זה יעבוד, זה עלול להרוג אותו. קדימה! שיר מאיימת עליו, ואם הוא לא מקשיב לאיומים... אז היא תזרוק אחד טבעי. הוא יחטוף יריות אזהרה? יריות אזהרה, אהבתי איך קוראים להחטוף. כן, שיר יודעת שהיא אמורה לא להרוג אותו. כן. קוביות פשוט מעודדות את זה. כן, כן. בסוף תור שיר, another bite. Go for it, אני בינתיים... שיר, שיר גם אמירה... Another sheer bites to dust. כן, another sheer bites to dust. תמיר גם בבונוס אקשן ספל פוינט לסורסרי. שכחתי... אה, זה רק בית יחיד, אוקיי. כן, תמולת את הקוס הפעם בסיבוב. פורשה, תקן. פורשה, שימי גז. תקדם עד אליו, וגם תנסה, הנה, הנה, זה החרב של, של מונסטר, אתה זוכר? והיא תנסה את זה שוב. By the power of monster, nope. I compels you. אה, אני מגיע בחיסרון, אני מגיע בחיסרון. עדיין לא משפיק טוב. אני רוצה לדמיין שהיא לוקחת את החרב והיא נהפכת לאחת מהגיבורות האלה, יש סצנה כזאת ש... ערן, יש לה שתי הצלות של ויזדם שלא תגלגלת לה. נכון. אז זה לא קורה? ערן, ערן, התבלבלת. היא לא יכולה להתקרב אז, ערן. אה, נכון. היא לא יכולה להתקרב. נכון, היא פרייטנד, אז היא עושה את זה מרחוק. מנסה... לזרוק את החרב לשיר. היא זורקת את החרב, אבל זה מאוד חלוש, זה... החרב נוחתת כאן. הבנתי. כאן.
מה היא מנסה לעשות עם החרב? היא מנסה למשך את תשומת לב שלו. פשוט להראות לו, תראה, יש כאן חרב, אוקיי. זה כלי לשכנוע דרקון. הבנתי, אוקיי. כיצד משכנעים דרקון? חרב. מראים לו חרב. היא מסתכלת על שיר גם. את לקחת את השריון של מונסטר, נכון? כן. כאילו, בשיר שמה את זה... כאילו, האמת שמנו את זה, נראה לי... אני לא יודע, נראה לי שמנו את זה בחור או ששיר... כתבתי את זה בחור, פשוט. כל מי שלא פרייטנד... שריון. כל מי שלא פרייטנד מוזמן לגלגל וויזדום סייבינג ת'רו. כן, זה בבור השריון. אברוס, צריך את השריון מהבור! במוח כמובן, אתה שומע קצה הקריאה החזקה. אוי, לא, עוד פעם נמוך. ה-DC הוא 17. ה-DC הוא 17. ושחר, שכחת פלוס 5 שיש לך, אז אתה צריך לגלגל 1 ב-D4. אוו! דרקון! אוו, נכון. לא, אתה צריך לגלגל 2 ב-D4. אתה צריך 2 ב-D4, שחר. לא! אוי, וואו, איזה מזל נח. רגע. 12 ועוד 5, לא. רגע. רגע גלגל 11. הוויזדום שלו הוא פלוס 9. הוא מקבל עוד פלוס 5 מדסטיני. שם אותו ב-16. ועם עוד 1, הוא מצליח. זה כן הצליח. צדקתי בפעם הראשונה. על הקסקס. רגע, רגנר צריך לגלגל פעמיים 1 כדי להיכשל כשהוא ליד דסטיני. 1 בדי 4 ו-1 בדי 20. אוקיי. טוב, דסטיני את נשארת איתי. רק ששר מחזיר לשיר, מה? So you want to seize your destiny. במסגרת תורו הוא עושה את הפרייט פרופזנס. כל השאר הדברים עושים מחוץ לתורו. כן. אוקיי, אז רגע, קודם כל אני רוצה להחליף למטאטה, אז איך אני מעביר את הספיד? כשאתה לוחץ כפתור ימני, יש לך למטה, אתה רואה את הציפור? נכון. תלחץ על זה עד שזה... תנועה רגילה. לא, עד שזה מראה הולך. צריך לעשות שזה יראה הולך כדי שזה יהיה תעופה? לא, אתה צריך לציפור כדי שזה יהיה תעופה. כן, כן, כי אתה לוחץ על ציפור כדי להפוך למהירות של הציפור, ואתה הבא זאת... לא, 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 לא. ברגע שזה ציפור, אתה במהירות ציפור. כן. אתה בטוח? אז זה יראה לך הולך. ברגע שאתה על ציפור, זה המהירות תעופה, ברגע שזה בן אדם, אז זה מהירות הליכה. התמונה זה איזה מהירות אתה. כן. אוקיי, אז שנייה, אז ראיתי ציפור, אוקיי, בסדר. כן. אז אני אף לכאן... לוקח את החרב מהרצפה, שזה די קל, כי אני אף בגובה הרצפה. כן, אבל להרים משהו מהרצפה זה אקשן. לא, זה לא, כי... כן, זה כן, זה תמיד היה ככה. זה אל תגידו לי, המצאתי עכשיו. להראות לו את החרב, אתה רוצה להגיד לי שזה אקשן? להראות את החרב לא, אבל להפעיל עליה המכניקה זה כן. אין בעיות, אז אני משתמש באקשן בשביל להרים את החרב, ואני ממשיך לעוף אליו, מול הפרצוף שלו, כאילו, אוקיי? אז אני מעף לכאן מול הפרצוף שלו, בגובה של הפנים שלו, ואני שם לו את החרב מול העיניים, ואני מנסה, ואני אומר, LOOK AT THIS! כהן של מורדין מצווה עליך להסתכל. אתה מפעיל את החרב או שאתה משאיר אותה כידית? אני מפעיל אותה, אני מפעיל אותה בכוחות המיסטים שלי, ואני עושה צ'ינג. והוא כזה קצת... אני ממש מכניס לו את זה לתוך העין, כאילו עוד רעש, להסתכל. הוא נרתע מזה. השבריר שנייה שיש לו. זה לא עושה כלום? לא לגלגל כלום? לא, אמרתי, אם אתה רוצה להפעיל את ה... לעשות עם זה משהו שבאמת ישפיע, זה אקשן. בסדר, אל תדאג, שיר לידך, שיר תעשה את זה. פיין, אז אני מוסר לך את זה. אני מוסר לך את החרב. תשאר ביד שלך דולק, זה יותר טוב. טוב, אז בינתיים אני פשוט מחזיק את זה דולק. בונוס אקשן, כי יש לי... אז אני פשוט אקרב את הספירות של וויפן, רגע, אני אקרב אותו לכאן. אוקיי. בסוף תור רגנר. למה לא? אנחנו נחכה. אני לא חושב שלהרים חרב מהרצפה זה צריך להיות free object or interaction. ערן אמר לי מזמן שאצלו זה אקשן. אבל אתה יודע מה? אתה יודע מה? בגלל איך שעשית את זה, בגלל שכזה סוג של להרים אותה מהרצפה, גלגל דקסטריטי. אוי לא, זה לא הצד החזק. אני יודע. אבל זה דיוק. אתה אפשרות לעשות את זה בחינם. אלון, אל תשכח, חשוב לבקש את השריון. לא, זה כזה...
שיט! כן, זה כזה... פאק את... אוקיי, עכשיו את הניסיון. טוב, מורוס כזה... דרקון! אכן דרקון. תובב אחורה, פותח את הבור. ונכנס לתוכו. אני אעשה משהו מהבור, כן, אני אפוס את הבור. כן. זה אקשן לשלוף את זה, כי זה סוג של לשלוף את זה, ו... כנראה שאני אפתוח את זה, אבל זה... לשלוח את הבור זה אקשן, אם אני לא... כן, זה אקשן. אז הוא שולף את זה, פותח, מניח על הרצפה, זה נשאב פנימה, אתם רואים את הבור, והוא צולל פנימה. אני מניח ששמתם את זה במקום, זה אחד הדברים האחרונים שאוספתם, אז זה פשוט שוכב שם. כן, כן, קופסה שלוש מלמעלה. הספקתם לסדר את זה? אני לא יכול לזרוק את זה, אבל אני אגיד שהבור עוסק כזה. רגע. הספקתם לסדר את זה? אני אוציא. זהו. אל תשכח את הוויזדם. אתה עדיין פרייטנד? אני לא רואה פרייטנד. כן, הוא פרייטנד, הוא נכשל, לא אוספת לו. נופ, I am frightened. אני רק צריך לבדוק משהו, רגע... האמת זו שאלה מעניינת, האם... טוב, אברוס אני מאמין בגדול יכול לצאת מהבור, אבל זהו. כן, אלון, אברוס יכול להוריד קובייה אחת למטה את אדון כדי לגרום לאסאסין שתוקף את סם לברוח? כן, בונוס אקשן, אין בעיה. יאללה. איפה זה נמצא? מה? זה לא כאן, זה לא כאן. אתה רוצה את התיאור של השריון? כי כתבתי באיזה חדר הוא היה. לא, אני רוצה את חדר 17. אני לא מוצא את חדר 17. הנה חדר 17. אוקיי. אוקיי. איפה אתה מחליף למטאטה? אם אתה לוחץ, אם אתה לוחץ כפתור ימני על הדמות שלך, אז מתחת לסלק טארגט יש לך כזה סמל, ואם אתה לוחץ עליו הוא מחליף לך מהירויות. אלון, תסתכל על מה אני שולח לך. ברגע שאני אמצא למה זה לא מאפשר לשלוח לך הודעה. אתה רוצה בתוך פאונדרי? אצלי זה מכוון ל-Alt-Shift-W. ה-Whisper thing. לא, לא, לא בפאונדרי. זה סוף. אוקיי. אז שוב, one hit, second hit, ו-Shocking Grasp. אוקיי, חשבתי לרגע שפגעו בסמי מזה. ו-regeneration. אז אוקיי, הוא עושה את זה בסוף תור סאם. הוא הסתכל על כולכם, בפער את הפה שלו, ואתם רואים את הזוהר הסגול מבפנים כשהוא עושה את זה. Oh no. איזה מהם זה יהיה? אין נקרוטיק, למי אכפת? אוקיי, משום מה הוא תרגט את זה, אז 1, 2, 3, 4. רגע, רגע. אוקיי. Do the thing. אוקיי, אז עכשיו לגלגל. כן. כן, אז 32, חצי מ-32 זה 16. כן, זה הוריד ל-16 אוטומטית, יפה. נהדר. פורשה is knocked out. רגנר is knocked out. בסדר, יש את דסטיני ליד פורשה ויש את שיר ליד רגנר, הכל טוב. וזה מה שהוא עשה. או דסטיני. פאקינג שיט. טוב,
אקשן על להקים את פורשיה עם פלדין הילינג פוינטס. כמה את רוצה לתת? נותן לה 20. כי אני הולכת לעזוב אותה ולהמשיך. כן, היא עדיין פרון. אז כן, פשוט גל של חושך שוטף רגע את המסדרון, ופורשה ורגנר פשוט כשזה נגמר פשוט על הרצפה, ואז את באה אליו כזה, והיא כזה, כן. יש לה כזאת תפיחה על הכתף, תחזיקי מעמד, ואז אני רצה. פאק! היא יודעת, רגע, את יודעת לאיפה את צריכה ללכת? אולי זה הדלת הזאת מתמול? כן, ערן, לאיפה היא צריכה, לאיפה היא מרגישה את החלק? אמורה להרגיש את ה... כן, איפה אני מרגישה את זה באמת? כי אני רצה לכיוון שאני חושבת שזה שם כרגע. שנייה, תני לי רגע להתייעץ במה שכתוב פה. כאילו מרגיש, כן, זה כזה שאלות סתם פשוט. כן, תרגיש חופשי לחזור להתחלה אם אתה רוצה לנתון מחדש, אבל כן, זה מהחדר ממערב. אוקיי. אז לשם אני רצה 30 פיט עכשיו. אוקיי. ולפתוח דלת זה פרי, לא? כן. אז עכשיו שהגענו לזה, מה שאת רואה מבפנים, זה תכלס רק את ה... מקדש הקטן שעומד שם במרכז, עשוי מאיזושהי אבן שחורה. התקרה פה מאוד מאוד גבוהה, 30 פיט, כיפה מעלייך, ומעל המקדש הזה מרחף, מסתובב כזה, עטוף באנרגיה סגולה שחורה, פיגיון, אבל משהו שקרוקודייל דנדי היה קורא לו פיגיון, בערך כך הגודל, משונן, מסולסל, ו... כן, מסביבו הוא פשוט כזה מנסנסת אנרגיה שחורה סגולה. סכין קומנדו כזאת. אינטרסטינג. זה יכול להיות סכין חדשה שלך. אינישטיב 20! זה סכין של רוג. אינישטיב... היא דקסטרתי פלדין, היא יכולה להשתמש בזה בחופשי. אוקיי, מי רוצה לגלגל מה הוא ישתמש? יאללה, שחר. שור, מה הם מגלגלים? מה שאתה רוצה, כל קוביה. כל קוביה? כן. תגלגל לנו D52 כי זה משעשע. אוקיי, כל קוביה זוגית. רגע, די. לא חושב שאני צריך להגיד כל קוביה זוגית, אבל בסדר, כל קוביה זוגית. אוקיי, here we go. ברף ופן שוב. לא, לא ברף ופן שוב, זה פעם בסיבוב. ופן או ברף שוב. הוא יעשה את זה ככה. קשה להאמין שהוא מתחצח הרבה שיניים, אז תאמין לי שהריח פה שלו הוא לא מדהים. שוב על שיר. אז אני נכשל אוטומטית. רגע, זה... זה כבר עשה את הנזק? אוקיי, שיר נכשלה. זה נשיבה? עשית לי 64 נזק הרגע? זה לא אמור להיות 64 נזק. אז למה יש דיסה 32 קונסטיטושן? זה היה מקודם. 32? לא, היה לי DC 10 כי חטפתי 16 נזק מהברף ופן. אז תתעלם. אוקיי. אבל שיר נכשלה, פורשה נכשלה, אין לכם ריאקשנס כרגע. אוקיי. רגע, זה עושה... זה רק על מי שחי, נכון? או שזה עשה לי איזשהו נזק? כרגע אין לך ריאקשנס. אוי, לא. כן, אין לך ריאקשנס שחר, מה תעשה, אה? שאלה טובה. זה יזוז לכאן וינסה לפגוע ב... רגע, ערן, זה העיף לי את הסיקנינג רדיאנס, אני צריך לשים טמפלייט מחדש. שים אותו מחדש בלי ספייר סלוט, כן. שדו בלייד, badly missing. זה... שדו בלייד. אני יכולה להתקוף אותו? יש לך איזושהי תגובה להתקפה? כאילו... נראה לי זה היה פה? בגלל שהוא גלגל אחד, אני לא יודעת אם אני יכולה לדחוף אותו. כן, זה היה שם. לא, זה לא ככה. שוב. הוא ינסה להרביץ לסם, 1, 2, פוגע, 27, אפילו שילד לא יעזור לזה. ו...
זהו. תורשיר. ערן, שוב, הבחור הזה באזור של ברייט לייט. הבחור הזה באזור... אז למה לא מסמן את זה? אני לא יודע. אוקיי, אז תחזיר את זה, אני פשוט אשתדל לזכור להפעיל לו את זה. יופי, עכשיו תורשיר? עכשיו תורשיר. אחד קוף עשר. יופי, אז די עשר, יופי. שתיים. Visions of the Far Realm, you take 6d12 psychic damage. Excuse me? 6d12 psychic damage. And stunned. And ma? Stunned? Stunned. Oh. Okay, stunned. אז... נהדר. אין sickening radiance, sorry שחר, לא נרפא אותך. הכל טוב, אני רגיל להיות למטה על הרצפה, אני גמד. Still standing? כן, בטח, אמרת stunned. ו-33 psychic damage. כן, הורדתי את ה-33 הרגע. אוקיי, גלגל wisdom save. You still get your wisdom saves. 16 לא עובר, דיסיוס 17. כן. טוב, רק בשביל שיפסיק להציק לי, אני מגלגל את הקונסטיטושן, למרות שזה אין. סטנד עד מתי באמת, ערן? מה? סטנד, בוא נראה... Until the end of your turn. אז שהיא כבר לא סטנד עכשיו. כן. אוקיי, פה שאתה גלגל 1 קוף 10. 2, גם. יש לה, אבל היא צריכה להיות בהכרה כדי להשתמש בהם. היא בהכרה. בוא נראה. כבר לא, רגע. לא, היא כבר לא. הוא מחזיר לעצמו את הנקודות שלו. והוא יקפוץ לכאן. ודיסנטגלגל אקרובטיקס או אתלטיקס. ותנסה לעבור 16. לא. אז הוא קופץ לידך, הזרוע, הקלוע שלו פשוט תופס אותך. You are grappled. תור רגנר, דס סייב. דס סייב. אוקיי. אוווה. זה כישלונות ישר, איזה מזל. אוו. יואל, שתוק. כן, את הקלריק שלנו. פרטיסטן, מה אתה רוצה? לא, אתה... מסתכל על דסטיני שמראה לי NPCs. אני גם עם הילינג. תעביר את התור. אבל אני יותר חשוב. תסיים את התור שלך שחר, יאללה. לא רוצה. אם אני מת כולכם, לא תתקדרו. אברוס תופס את השריון, אף החוצה. כן. וזהו, כי אני לא יכול לעשות כלום ולהתקדם. אלון, ראית מה שלחתי לך? אתה לא יכול... אין לך עוד תנועה? יש לי מלא תנועה. פרייטנד. פרייטנד. אבל נכון. אני לוקח את המטאטה, שם עליו את השריון, קושר, ואומר... ומוס! ומוס, לך לשיר! גו שיר! שירו! שיר! זאת עם הכנפיים. די כנפיים, לא הדרקון. כן, כן, אז אנחנו רואים את זה וכזה המטאטה עושה כזה וכן, אני חושב שעם פול מובנט הוא יכול פשוט להגיע לשיר, אז אנחנו רואים כזה והוא מגיע עד כזה שיר והוא פשוט עוצר את זה חצי מטר ממנה.
אחלה. ו... אני רק אבדוק כמה אני יכול להזיז את הדבר הזה. מספיק. אני לא רוצה להשמיד את רגנר. היי, חבל. אני חייב לרפא את רגנר בתורי. זה לא תוקף אף אחד, חוץ מאת השאדו. אוקיי. זהו. ואני אצא מהמור. גרייט סורד, גרייט סורד, דד. והוא ירוץ לכאן. יש שומר דבר של ריפוי? אני לא מאמין שיש לו. הבאת לו שיקוי מתישהו? עד 2, 3, 4, 5, 6. חשוב, לא יכול לנו יותר מזה. ולא, אני לא חושב... אז הוא ככה, דבר שאני עושה את הריג'נריישן שלו, כי הוא יכול. הוא מסתכל אל שיר. אלפים! בסדר, בסדר, אתה תוציא אותו מהאזור הזה, אבל. הוא לא יכול. אין לו מספיק פעולות. תזכירי להביא לך שיקוי ריפוי אחרי הקרב. אוקיי! מה דסני עושה? אני אשתחרר מהגראפל. אוקיי. לא. יש לך משהו שעושה פורס... אם יש לך פורס מובמנט זה גם פועל. פורס מובמנט? משהו שדוחף אנשים או מושך אנשים. שובר גראפל. שיר תמיד דוחפת אם שיר... לא, שיר תרפא בתור הזה. כן, שיר תרפא את רגנר במקום לתקוף את הדרקון. זה מאוד הגיוני. בוא נראה אם לשיר יש שיקוי על החגורה, כי אמור להיות לאחד או שניים. אני די בטוח שחילקנו לכולם שיקויים. כן, יש לשיר שיקוי על החגורה, ושיר באמת גם תגיד לסם, קח את השיקוי מהחגורה שלי. מה קח את השיקוי? שיר מרפא אותך יותר טוב מהשיקוי, עם השיקויות שלה. אוקיי, אני חושב שיכול לעשות את זה, כן. זאת אומרת, החגורה זה יהיה free interaction, בוא ניקח potion of healing. סבבה, ואני מוריד את זה משיר או שאתה, יש לך דרך להעביר? אני פשוט שמתי על עצמי. סבבה, אז אני עושה delete item משיר. אילם, בבקשה תרשום לעצמך לקנות potion of healing. תקנו יותר potions, תקנו יותר scrolls. יש לי מלא scrolls. אתה רוצה שנתחיל לסרוך אותם? תשתמשו בהם. לא! אתה אומר לנו, שחקנים שאתה מכיר שנים להשתמש במשאבים. אתם גם תהיו כמו השחקני CRPGs האלה שמגיעים לבוס האחרון, מנצחים אותו בלי, ואז נשארים עם 100 שיקויים ומגילות. כן, זה כסף. רגע, אבל מה יהיה אם יהיה בוס אקסטרה אקסטרה סופי, ובוס יהיה אקסטרה שלב? חבר'ה, השיקויים והמגילות זה בשביל הפנסיה. אתם מכירים אותם. וזה מאמן את הדיור המוגן אחר כך. אני סיימתי את דארק סולס עם כל הלימיטד קונסימבל, אני אקרה ואני אצריך את זה לבוס אחרי שניצח לי את הבוס הסופר. אוי ואבוי, תשתמשו בקונסימבלס! כן, בשביל זה הם כאן, בשביל להשתמש בהם. כן. אלה, מה את רוצה לעשות? כן. אתלטיקס ואקרובטיקס? כן, לדסני אני חושב יש כמה אפשרויות. הדיסי שלכם מהגרפל הוא 16. הולי שיט. את לא יכולה לעבור 16? בגלי גבוה. שיט. לא לגלגל כמוני, לגלגל כמו שאלון אומר, לגלגל כמו שחר. לא, זה קשה. אם נשחק D&D היה קל, כולם היו עושים את זה. Just for the sake of the lols, I guess, הסיכוי שלה לצאת מזה היה 50%. נכון. DC 20. DC 20, initiative 20. כן, נישית 20. הריאליטי ברייק הולך. אוקיי, זה מקל. והוא... אני לא נותן לכם לבחור את הפעם. הוא יעשה... פוג קלאוד על כולם. זה בסדר.
תשאיר את זה ככה עם אובסקיור, ערן, אנחנו יודעים שאנחנו לא רואים דרך זה. עושה טובה, הוא לא עושה הייד. לא הבנתי? תשאיר את זה עם אובסקיור, אל תחסום ראייה. לא, זה... איך שזה מנוהל, אני כל כך תסק עם זה. למה? אז אתה לא ריפית אותי בסוף? לא היה תורי עדיין. אני אחרי היצוא, אני אחרי השדו הסאסינג שתוקף את דסטיני. הפעם זה זוכר את החיסרון. הפעם הכרחתי את החיסרון, כי גם הוא לא רואה כלום. עכשיו תורשר. עכשיו קלטתי שאלון שם את פורטריה בתוך האזור של הדון. נכון. אני מקווה שלא תגלגל אחד טבעי בהצלה שלה. כן, אז שיר... שיר יורדת... נכון, כי היא מסומנת ככתם דם ולא כדמות. אז שיר עכשיו עם פליי של 30. כן, אבל... לכל ה-named creatures, השם שלהם always on. כן, נכון. שיר תרד 10 פיט, אנחנו נזכור שיש לה 50 עכשיו, כי אין לי כוח לערוך את זה. והיא פשוט... תבלגן את השיער של מר רגנר ב-Healing Hand. זה אמור להיות 12 HP, בוא נראה אם זה, אם זה, זה גלגל את זה כראוי. לא, זה גם לא כתוב נכון. אם זה לא צריך 12 HP, נעבוד את זה אחר כך. אוקיי. כזה... פוף! ואז שיר אמורה להיות בגובה 10 פיט, ושיר אפה לפה. אז אנחנו רואים כזה, שיר, אנחנו רואים את שיר מהצד, והיא כזה יורדת למטה, נוגעת ברגנר, רגנר כזה, על המטטה שלו, ואז היא אפה משם, ברגע שהיא מפנה את הפריים, אנחנו רואים את המטטה של אברוס מאחוריה כזה. כן, וזה יהיה... כן, יאללה, בוא נעשה איזה קוויקן אלדריץ' בלאסט, והוא יציל קונסטיטושן בחיסרון. למה? כי אפשר. מה? למה קונסטיטושן בחיסרון? היא השתמשה במטה מאג'יק ועשתה לו טארגט, וזה שאדו פל שאר. אתה רוצה שנשלח את זה שוב? לא, אבל על מה קונסטיטושן סייב? הוא יגלגל עכשיו ריכוז. אוקיי. רגע, היא מגלגלת בחיסרון, נכון? כן, כן, היא מגלגלת בחיסרון. אני יכול לגלגל בחיסרון? קונטרול? אתה יודע מה? הזכרת לי את זה. היא תעשה... סקורצ'ינג ריי קוויקן רמה 5. תודה רבה. זה הרבה התקפות בחיסרון. אלם, לשיר לא מספיק מובמנט גם להרים אותי? לא, נכון. לא, מטטה לא יוכל להחזיק אותך. היא תעשה אלדריץ' בלסקי, רוצה לסגור את הגרפן, נכון. כי אני כרגע שוכב על הרצפה לפחות להרים. אתה 10 פיט באוויר שוכב על המטטה. אתה פרון על המטטה. חשבתי שנפלתי על המטטה כשמטתי, זה מאוד מוזר למות ולשאר על המטטה, אוקיי. אני קצת רוצה להגיד לכם כמה היט פוינט יש לו כרגע. בסדר, זה יהיה בחיסרון אלדר קאסט. It's very nice. זה בחיסרון. מה קרה הרגע? זה פגע בו בדיסאדוונטג'. הוא הטיל את זה בחיסרון את הקונסטיטושן סייבס? זה פגע בו, זה... הוא גיל 2, זה מספיק טוב משבילי. רגע, אבל למה זה לא אלדריץ' בלאסט? הוא הצליח? כי לא, זה כן אלדריץ' בלאסט, זה כדי שהוא יעוף אחורה ויעזוב את דסטיני. הוא הצליח בהצלה פעמיים. יופי, אז זה גלגל טוב משום מה, ואני לא יודע למה זה גלגל ככה. וזה פספס, אבל הוא גם ככה אמור עכשיו 10 פיט לאחור וכבר לא לתפוס את דסטיני. כן, אז הוא שבר את הגבר. ועכשיו הוא שוב יגלגל בחיסרון את ההצלה. עוד 10 פיט לאחור, כי זה... זה מיס, 19. זה מיס. אז כן, זה פוגע בו, והוא כזה מאבד את האחיזה של דסטיני שיכולה כנראה סוף סוף לנשום, והוא כזה... אז תופס בציפורניים שלו את הרצפה. רגע, לכיף, שכחתי שהדיס היה אמור להיות גבוה יותר. הדיס היה כמה? 13 ועוד 24, זה יוצא לנו 37 חלקי 2, 15 ועוד 4. 25 עבר הזה. יפה. שניהם 25? כן. אוף. טוב? לא, זה 25-29. בסוף... ושיר אומרת, תראה, שריון! ואין לה את האקשן לשכנע אותו. אז בסוף תור שיר... רגע, אם הוא... death save וconstitution save? פורטי הדף סייב ומינוס אחד, יותר נכון. מה זאת אומרת? היא בתוך אדון, זה דף סייב, ואז אם היא... לא, זה כשהיא מסיימת שם. זה כשהיא מסיימת שם, היא יכולה להוציא 20. נכון, היא יכולה להוציא 20. קדימה, ערן.
אז זה אחד הצלחה, ואז כישלון. אבל בסוף תור שיר הוא יזוז לכאן, ובסוף תור פורשה הוא יעשה מולטי אטאק. איפה מולטי אטאק? כאן. Yes, consume the resource. ואז הוא יעשה תפיסה אחת על דסטיני. 28. לגלגל על זה? כן, אתלטיקס או אקרובטיקס. אין לי סיכוי לעבור את זה. כאילו לא מסריטיבי? לא. ואז הוא השתמש בשאר הדברים שלו בשביל לעשות בית. לא, לא, אין סיבה להשתמש בשילד. אבל לפחות זה לא קריטי. כי אדמן טייט. הוא עשה 36 פירסינג, אז נחזיר את זה רגע. ובמקום זה נכוון לחצי. זה לא בדיוק חצי, אבל סבבה. זה יותר מחצי, פחות מחצי? בדרך כלל, הקריטיקל אנחנו מוספים פה מקסימום. אז כן, זה צריך להחזיר עוד שניים. סבבה. אני אחזיר את זה כבר, עזוב, תמשיך. כבר עשיתי. זה מה שאני אוהב, זה קל. אני רוצה להחליש גם את זה קצת. ואז זה היה הבית, כן, אז הקלו השני, רגע, אתה מגלסה את זה בכוונה? לא, אני לא עושה את זה בכוונה, זה החתי, לא, זה, מה? זה לא היה אמור לקרות זה, אין לי מושג למה הוא מגלגל את זה פעמיים, אין לי מושג, שיר פרון פעמיים, אבל, לא, כי הוא בא, נשך את שיר, תפס את, את דסטיני, שרד, ניסה לשרוד את שיר שוב, הקלו השני פספס, ועכשיו הוא ינסה את הטייל. אני לא יודע למה הוא עושה את זה פעמיים. הוא שוב עושה את זה פעמיים. אז זהו בינתיים. והוא על הגבול של ה... זה. רגנר. אוקיי, אני רואה שאני... רגע, לא הטלתי על עצמי death word? אני מנסה עכשיו לסחרר ואני הטלתי לפני הקרב הזה death word. לא יודעים, אתה יודע. אני חושב שאתה צודק. וואו. נחשיב אותו עכשיו. נחשיב אותו עכשיו. כי זה כבר הרבה לדברים לעשות rewind. כן. למרות שזה היה... כן, זה יותר לעשות rewind. אז יש לך את החרב ביד, יש לך את החרב של, את החרב סאנדבלייד ביד, ויש לידך את השריון על מטאטה. שור, אני אקח את השריון ואת החרב, אני אעוף מול הדרקון. מקווה מאוד שזה יהיה שווה את זה. ואני פשוט אנסה להפעיל את החרב ולהרגיל לו, תסתכל על זה, תסתכל! גלגל פרסוויישן. נהדר, זה הצד החזק שלי. בסדר, שיר תנסה אחריך, אל תדאג. שור. פרסוויז'ן. הוא ממש מתעלה ממך. הוא מתרכז בשיר. מדהים. זה עלה לי באקשן כל הכיף הזה? כן. פעם באה תטיל היל על עצמך. אה? פעם באה תטיל על עצמך היל. אני רציתי, אבל אמרתי, טוב, אני... כבר יש עליי death word, אז אני... טוב, נו, האמת זה הגיוני. זה לא כאילו יכולת לך מולטי אטאק או משהו. משעשע. טוב, האמת, יודע משהו? אני אמשיך לעוף. אני אמשיך לעוף עם... עד כדי אקשן. מה זה? השתמשת באקשן שלך, אז עד שם. כן, כן, לא דש, אבל... המטאטה זה 50, איפה הייתי? הייתי כאן. כן. רגע, מה אתה רואה בתוך החדר הזה? אני לא בטוח שאני רואה מה שאתה רואה. 50 זה עד לכאן. אני אגיד לך מה. בסדר, כאן. אני רואה שיש כאן איזשהו מזבח כזה. כן, אז שמעת את התיאור של המזבח. א', שם טוב, מילה טובה מזבח, שכחתי אותה. ובצפון ובדרום החדר, אתה לא רואה עדיין את הקצה המזרחי שלו, יש שני פסלים. כן. שנראים כאילו הם עשויים מעץ, ויש מה שנראה כמו ערימות של מטבעות לרגלי כל אחד מהם.
אבל קשה לך להבחין בפרטים של הפסלים מהמרחק הזה באור הזה. הבנתי, טוב. בכל מקרה אני לא אזכיר לך שיש להם, להם attack of opportunity עליי אם הם רוצים, כי אם היית רוצה לעשות זה כבר היית עושה את זה. הם לא עושים את זה. אוקיי, אז סוף תורי. אתה יודע מה? השאדו יעשה את זה עליך. אלון, לא, גרגנר אף ב-10 פיט כתוב. איך השאדו מגיע? נכון, הוא לא יכול להגיע. אוקיי, אז זה לא קרה. אבל הדרקון עסוק. אוקיי. אלון, זכרת סוף תור קודם לגלגל וויזדום סייב? כן, וכשלתי. שוב. כן, שוב. טוב, אני אציל את פור. אני אבקש... אתה זוכר לגלגל עם קופה 4, נכון? זה לא משנה, גלגלתי אחד. אוקיי. טוב, תראה את זה פה. אז... קון חוטף, אבל אף אחד אחר. וסם יוכל לזוז. כן, סם נקווה יצליח לזוז. מקסימום יעשה דש. יעשה דש. זה הזה, ו... זה הבונוס. ותוריז, גל וויזדה. אחד דיאר. אני אצליח! לא פרייטן נו מור! סם ירוץ לכאן. וכן, הוא ירוץ עד לכאן וכזה I'll save you! וכן, אין לאחרים ריאקשנס. זה מה שהוא רוצה לעשות, מה דסני עושה. אני תופס אותו, my hero. יש פשוט, יש פה כמה דברים מעניינים בנושא הזה. כן. זה חומר לפנארט. זה הטרן הלא צפוי של הקמפיין. ואבוי. ממש. זה, וכל הקמפיין הזה היה נטול רומנטיקה וזה השיפ שיש לנו פה. כל הכבוד, מדהים. דסטני. דסטני. אוקיי, can I Eldritch Blast the thing? The dragon? אני מזכיר לך שלך לא דוחף. שלי לא דוחף, זה הבן. אתה יכול לעשות רדי אקשן כדי לזוז אחרי ששיר דוחה, תנסה לדחוף אותו פשוט. זה מה שאני אעשה. אני רוצה לרוץ למזבח ברגע ששיר משחררת אותי. לפני זה, כשאת מסתכלת פנימה, באמת מכוונת למזבח, רק ששיר תשחרר אותו, הוא יעזוב אותי, אני ארוץ למזבח, את מסתכלת למזבח, את רואה שהסכין כזה מסתובב לאט לאט, הפגיון הזה, והוא משקף אור מאיזשהו מקום לא ידוע, ולשנייה את רואה איזשהו חיוך בפנים, ואת שומעת במחשבות שלך. רק תבקשי. אני אומרת, עכשיו אני מבקשת. מה את אומרת? שתשלח אליי את החרב הזאת. החרב שרגנר מחזיק ביד, אתה לא מסוגל להחזיק אותה יותר, פשוט אף על היד של דסטיני. אוקיי. זה שורף, אבל את עומדת בזה. ואת מחזיקה את זה, והחרב... אבל במקום להב של שמש, יש להב שחור. Corrupted the blade. אוקיי, אני יכולה לתקוף את הדרקון או שבגלל הגרפל לא? את לא יכולה בגלל הגרפל כי היא מחוץ לטווח של זה שלך, אבל יש לך שדו לידך. אז את השדו אני יכולה לתקוף. כן. אלא אל תשכחי שלקבוצה קוראים טפול ניוטרלי, אם את רוצה לשנות מה קרה פתאום באמצע הקרב. בסדר, אלם, היא יכולה לעשות את הבחירות שלה, תן לה. האם אני יכולה לשמור את האקשן, כאילו לתקוף אותו, ברגע ששיר תשחרר אותו? כן. אוקיי. רגע, את רוצה לתקוף את השאדו?
את הדרקון. הוא עדיין יהיה מחוץ לטווח. אפשר לתקן את זה, אל תדאג. אוקיי, I'm leaving it up to you. אוקיי. שדו ינסה להמשיך להרביץ. אחד, פוגע. היא נשתי ב-20 קודם. סליחה, נכון, אבל בוא נעשה את זה קודם. זאת אומרת, כבר שלחתי את זה. שילד... שילד? שילד. שילד בבטל את זה. שילד מהטבעת. הוא יאבד את הריכוז שלו. ככה זה סוגר את הפוג. ושום דבר נוסף לא קורה, אבל הוא ממשיך להרביץ ולא ממש מצליח. תור שיר. טוב, שיר הבינה מה דסטיני רוצה לעשות, ושיר אפה לפה, ושיר מכוונת על הבחורצ'יק פה אלדריץ' בלאסט. זה כבר נמצא לי בגיגול המהיר, שכחתי. אתה מוזמן להעיף אותו. כן, הוא דוחף את השאדו איתו. הנה, הגרפל תה נשבר. כן, אז קרן אחת בגב של הדרקון שפכת אותו על הרצפה, והוא מרים את הראש שלו לכיוון דסטיני, אולי קצת בתחינה או עצב, והוא, אני חושב שאברוס יבין את זה, כי אברוס הוא היחידי שמדבר דרקונית. בוא נראה מה פועל, התשובה של אברוס או החרב של דסטיני. She's mine. מה שיר עוד עושה? שנייה, אז הריאקשן של דסטיני יכול לפעול עכשיו, נחכה לראות אם מפעילה אותו או לא. כן. רגע, נכנס על הצבע. כן, כן. יש לי את האינבנטורי? עכשיו, אני הייתי שמח אם אברוס, אם אלון לא פשוט יקריא את מה שאני שולח, לא ימצא איזשהו דרך תוך משחקית להכניס את זה. קשר טלפתי. חשבנו על זה מראש, ערן. אתם רוסים לי את כל הדברים המגניבים. כן, מה דסני עושה? אני רוצה לגלגל התקפה, אבל אני יכולה לגלגל עם נשק אחר וכאילו תשנה את הפלוס. לא חזק שום דבר ביד שלך, נכון? מה? לא החזקת שום, זאת אומרת, הייתי, יש לך מגן, נכון? החזרתי את החרב, אני מחזיקה מגן, וביד השנייה הטלתי קודם בלסטים. כן, אז יש לך עכשיו את המגן ואת החרב של ה... ואת הסאנבלייד ביד. אוקיי, אז אני צריכה להוסיף לסאנבלייד ולגלגל התקפה? שנייה, אני אוסיף לך את הסאנבלייד. She is mine. שלי. לחשוב מה המשמעות של היא שלי. כנראה השר, שר הפנים. אוקיי, יש לך סאנבלייד. מה קרה פה? מירי רגב. תקפת את... זה גלגל... אוקיי, אגנור את... כן, יש לך סאנבלייד. גלגלתי. רגע. על מי גלגל? לא, זה אני גלגלתי. שום. סנדלי. יש לך מולטי-אטאק. אקסטר-אטאק גם ברדיאקשן? לא. עד עכשיו בערך עשינו את זה, אז... רן, כן עשינו את זה. כן? עד עכשיו עשינו את זה, כן. אוקיי, אז כן. רגע. אוקיי. זה וזה. וזה. את תוקעת בו את הלב השחור הזה בכנף, והוא צורח מכאב. לשנייה, איפה שפגעת, הצל מתפזר לכמה סנטימטרים, ואת רואה קסקסי ברונזה מתחת. וגם הם מתחילים ככה להיסדק ולהיקרע עם פרידים שחורים עוברים דרכם. והקול שבראש שלך לא אומר כלום, אבל את שומעת אותו מחייך. דסטיני, מה לעשות?
מה לעשות? תתקפי אותו. טוב, יאללה, נו. שיר סומכת על דסטיני. למה? לא באנו להציל. What the fuck? אנחנו גם ככה בגדנו ברוב האנשים שציני איתם הסכמים, זה בסדר. היא מעולפת מצד אחד, אז היא לעולם לא תדע את זה. אוקיי. רגע. למה אנחנו... מה? סתם ל... אז בסוג של הילוך איתי אנחנו באמת רואים את דסטיני מנסה לשסף את הדרקון ואז מחזירה את החרב לאחיזה אחורית, תוקעת אותו בכנף והכל מתפזר, ואז שיר חוזרת להילוך השני של האלבריש פלאס, וכשזה פוגע בדרקון, במיוחד עם הדאבל היליקס אנרגיית רדיאנט שהיא שולחת עם זה, הצללים מתפזרים פשוט, הכל אף ממנו. מתחתיו אתם רואים דרקון ברונזה, כל הקסקסים שלו, אבל הם נראים שחוקים, דהויים, וכאילו הוא עבר עליו הרבה, והעיניים הסגולות שלו מנסות עוד רגע, ואז האור נעלם, מראה רק את העיניים הירוקות שהיו לו קודם, והוא מסתכל אל פורשה ששוכבת שם עדיין כזה חצי נקרוטית, והוא אומר בקומן, אני מצטער. ואז הוא מסתכל על דסטיני, היא שלך עכשיו. והראש שלו נופל לרצפה, והצבעים חוזרים למקום. שיר. יש, זה כבר לא שחור לבן, אתם רואים את הדם בצבע אמיתי, לרצפה יש גוון, אפילו הצל השחור מתנדף, וגם, ואברוס ושיר מרגישים את ההרגשה שהם רגילים אליה, של הקור הקצת מחניק, אבל בשבילם זה הרגשה של בית, גם מתרחק ומתנדף. שיר, למה עשית את זה? דסטיני אמרה, תרפא אותו, אתה כהן. פורשה מגלגלת דס סייבינג תרו ומצליחה. מה אבר עושה? טוב, אין לנו עוד צללים פה, נכון? רגע, דילגת עליי. סליחה, נחסתי פעמיים? אוקיי, אז תורג נר קודם. האם אני חושב שאפשר לרפא את הדרקון או שהוא כבר הלך? גלגל מדיסן. אתה יודע משהו, אני... יש לך את מורדין גם, לא תשכח. זה לא אקשן, נכון? לא, זה לא אקשן. אוקיי, אז מדיסן. רגנר, אני מאמינים בך. 20. הוא נראה שהסיבה שממנה הוא מת זה לא כי עשו לו מספיק נזק. זה לא כי פגעו בו עד שהוא לא היה מסוגל לעמוד יותר. הכוח חיים שלו כבר לא שם. הוא מת. שיר. לא, אני אסתכל על דסטיני. שיר, איתך אני אדבר אחר כך. דסטיני, למה? חשבתי שזאת הדרך היחידה להציל אותו. אבל אנחנו ידענו שלא, ידענו שיש עוד דרך. אז אני נשאר עדיין ביוזמה מסוימת מסוימת, האם רגנר עושה עוד משהו? כן, אני מבין שאי אפשר לרפא אותו, אז אני אטיל היל על עצמי. אוקיי. לא יעבוד? לא, הוא לא יומנויד. אבל זה קריצ'ר לדעתי, לא? זה קריצ'ר? הוא קריצ'ר. You touch a creature that has died in the last minute. זה שאלה טובה, רביביפיי יעבוד? You touch a creature that died within the last minute. אפשר לנסות. ערן, לפי מה שאני יודע, עם הגלגול מדיסן של ה-20, רביביפיי אמור לעבוד, או שבגלל שהרוח שלו כבר לא איתנו, או שהרוח חיים שלו... הוא לא נראה כמו משהו שכרגע מת ועדיין נוזלי החיים נגרים ממנו, הוא נראה כמו משהו שמת כבר הרבה זמן. הבנתי. זה אולי מורדין יכול לעזור. אני אתפלל, אני פשוט אחרא בערך ואני אגיד, מורדין, אם תוכל וזה יהיה רצונך לנסות
להחזיר אותו למה שהוא פעם היה. עכשיו זה הזמן לעשות את זה. ו-I will divine intervention. נו, מורדין לא עונה לטלפון. עשית לו עוד יותר נזק. לא! זה לא פועל ככה, מה זה קורה? אני מתפלל לשער בטעות. כן. אוקיי, אז זה היה אקשן, אני מניח. שור. עברוס? עברוס מבטל את הריכוז. אתה רוצה לעשות משהו עם בונוס אקשן? אה, אין דרקון. כן. מה אתה רוצה לעשות עם בונוס אקשן? בונוס אקשן, אני רוצה לעשות סירינג סמייט על שיר. לא, אין לי משהו בבונוס אקשן. אוקיי, מה עברוס עושה? עברוס ילך. עד לפה ואז יגיד טוב אני לא יכול להמשיך לזה מסה אבל תור הבא אני אולי אחזיר אותך עם הילינג פורשן. אם אתה לא עושה משהו עם אקשן אתה יכול להגיע עד אליה. אני רציתי לעשות משהו עם אקשן שזה לרפות אותה אז אני לא יכול, אני פשוט אעמוד 5 פיט ממנה ומסתכל. אבל עכשיו יש לך אקשן, מה אתה עושה איתה? כלום, אני מחכה. שוט אקשן. אז מה יעזור לי להגיע אליה ולחכות? עדיף לי לחכות 5 פיט ממנה. טוב, בסדר? אני עושה דורג'. אתה יודע מה? פשוט תשלוף שיקוי ותושיט אותו קדימה. כדי שאולי יש... אני אשלף קדימה, תשני את השיקוי! יש שיקוי פה, למה אתה שותה? anyway... אתה מרים אותו מול העיניים שלה, היי, יש כאן שיקוי, שתי אותו, את רוצה שאתה חיים, לא? סם נשען מעל דסטיני ורק דרך מסתכל למטה. זה מה שהתכוונו לעשות? לא, זה לא מה שהתכוונו לעשות. מה דסטיני עושה? דסטיני רצה לפה, מוכרת את נשמתה, לא מטילה קיור וונס. אוקיי, על? עליה, מסתם אני עוד איתתי על הרכב. I don't know, אולי תשאירה לי שיש פה. אולי תגיד, אולי תעשה לה גם, את רוצה קיור וונס? הנה, אני מקבלת. אני חושב שאין לי קיור וונס. פלדין... שיט. פלדין שיט. זה דרך היומן לעשות פלייבור להילינג-הנדס. היא כזה גם, שוב כזה. והיא מנסה לה להרים את עצמה לאיזשהו סוג של ישיבה והיא רואה את הדרקון כזה פשוט על הרצפה והיא כזה מסתכלת עליכם, לא הייתה דרך אחרת? הדרך האחרת לא עבדה. כמה זמן עד שמישהו ריפא אותה? היה כמה שניות. מישהו פה פצוע, היא לעצמי. עברוס כזה רואה שהיא קמה אז הוא מחזיר את השיקוי לה. איך זה? אוקיי, אני רואה שהיא קמה, הוא מחזיר את השיקוי מאחורי הגב. שחר, לאן נעלמת? אני ברקע. לא יודע, חשבת שהקרומקי השתלט לך על כל מי שאתה. אז היא פורשה פשוט רגע נשכבת לאחור, עוזבת החרב שלה. I need some time. אני מחזיק לה את הכתף, אני מצטער. אני ניסיתי לעשות כמיטב יכולתי. נשאיר אפה עם הכנפיים לעוד חצי דקה. זה בסדר, זה לפעמים קורה. אבל אני מאמין בדסטיני, היא פלדינית ואפשר להאמין לה. ערן, יצאנו מ... סורי, יצאנו מקרומבט? כן. אוקיי, אז אני אטיל היל על עצמי. לא עשיתי את זה כבר? לא, הוא החליף את זה. לא, הטלתי את זה על הדרקון ואז ביטלנו את זה. חשבתי שרצית אולי בכל מקרה שזה יהיה על עצמך. כן, התכוונתי שזה יהיה על עצמי. בסדר. אוקיי. אז... אני רוצה לסיים, אז בואו תגיעו לחלקים, לשפה הרלוונטי. אז חברים, בואו ניקח את כל מה שיש בחדרים האלה וזהו. כן, אני אעשה דיטקט מג'יק 10 דקות. אני אעשה דיטקט מג'יק 10 דקות.
ואז אני אתחיל לחקור את החדר. יש! שיר לוחשת לאברוס בלי שפור ששם אלף. יש חלקים שקוסמים צריכים מדרקונים? באוזן של אברוס? ברור. אוקיי, אז, אז אחרי שפורשה תצא מהחדר נעבוד על זה. אוקיי, אתם נכנסים לחדר, אתם באמת רואים עכשיו שיש חוץ מהמקדש השחור במרכז עם הסכין שמרחפת מעליו, יש שלוש במות קטנות שמובילות לכל צד אחר של, של החדר. על כל אחד מהם יש פסל וערימות של מטבעות לרגליו. Detect Magic אומר לך שיש conjuration על המזבח, ו... שיר עדיין מחזיקה ברייט לייט, נכון? כן, אלא אם כן מישהו מבקש ממנה לחבות. מישהו ביקש ממנה לחבות? לא. לא. ברגע שמגיעה יותר לתוך החדר, האנרגיה סביב הסכין מהבהבת לרגע, ואז כזה סוג של glitches out ונעלמת, והסכין נופלת על המזבח. הנה הסכין שלך. ועל החזית של המזבח יש ארבע שורות באורחים של לאט לאט קטנים ובשפה שאף אחד מכן לא מבין. אני אחר כך אשתמש לי הצעה שאני אחר כך אשקיע את הזמן. מוזמן לכתוב מה כתוב שם עכשיו כי הוא יעשה comprehend language. אתה עושה את זה עכשיו? אתה עושה את זה עכשיו? כן. על... עצמו זה לקרוא למטטה. כן, אני יודע. אז על ה... אנחנו רואים כזה את אברוס, מטיל קומפריהן לנגוויג'ס, ואז האותיות שהן מוזרות שהן מתחילות להסתדר למשהו דמוי קומן, ו... אלפית. אלפית? נכון, אלפית. כן, אז כזה מסתדר לאלפית, אנחנו רואים את התרגום למטה בסאבטייטלס. כתוב שם... פעלו בחושך, אל תחכו שהכיסוי ייעלם לפני שאתם פועלים. השתיקו את אור הירח כשאפשר, תחבו ממנו כשאי אפשר. תשמרו סודות מכולם חוץ משאר, ורק טיפש מאמין בתקווה. אוקיי, אני יכולה לקחת את הסכין שקודם הייתה שם מרחפת? כן. את מושיטה, okay. את כשאת באה למזבח, את מושיטה את היד, את מרגישה קצת התנגדות, כמו כאילו דחפת כרגע את היד שלך לתוך דבש או מולאסס, וזה קצת צורב, אבל לא משהו שלא מסוגל להתמודד איתו. תופסת את הסכין ומרימה אותו, ואת היחידה ששמה לב לזה, reality glitches a bit, והפסל, את שמה לב שמשהו השתנה ב... בפסל המערבי, זה שבקצה החדר. אוקיי, אני הולכת אליו. כשאת מתקרבת אליו, את רואה מחזה שכבר מאוד מוכר לך יחסית. זה פסל יחסית גבוה, הוא בערך מטר מעל הראש שלך. עשוי מ... נראה כאילו באמת עשוי מאבן, אפשר לראות את ה-wood grain, אפשר לראות את החלקים שבו חיברו את העץ ביחד, אבל הוא צבוע בשחור. בלקה שחורה לגמרי, וזאת דמות עם ברדס שמסתכלת למטה או אולי למעלה מתחת לברדס שלה, בקושרים את הפנים שלה, והיא מחזיקה בצד אחד ביד שמאל פיגיון גם כזה מסולסל כמו שאני מחזיקה ביד, וביד השנייה פשוט מושיטה לכיוונך. אוקיי. אני קוראת על ברך אחת, ומניחה את הסכין רגע בצד, ואומרת בראש,
מיסטרה, אם זה עדיין לא מאוחר מדי, תגני עליי, כי אני חושבת ששאר מנסה לשחק לי בראש. אחרי זה אני לוקחת הסכין ושמה לה ביד. אני רוצה לוודא אם הכנתי את זה, אני חושב שהכנתי, לא, שכחתי להכין את זה. אני אביא את זה למשחק פעם הבאה, אני אראה לך את זה עוד מעט. את שמה את הסכין, שינק, לתוך היד. דבר ראשון, את שומעת מין כזה קליק מלמטה, אבל את לא מסתכלת למטה. את רואה, את רק מסתכלת על הפסל, ואת זה כולם, כולכם רואים, ש... ברגע ששמה, היד שהייתה, שמושיטה אלייך לא הייתה סגורה, לא הייתה כבר מוכנה להכין את הלהב. פשוט שמת את הידית שבפנים, ופשוט עשה שינק. ואז הסכין מתארך. ההנדגארד מתעכל יותר, הכל כזה עובר של אנרגיה שחורה, הוא מתארך מאוד לגודל של סכין, עדיין יחסית דק, ועדיין רואים את הסלסול, אבל הוא יותר עציב, יותר ארוך, בערך בגודל של הרייפיר שלך, והוא כולו כמעט שחור לגמרי. וכשהשינוי הזה נגמר, היד נפתחת, וזה ממחקה. אוקיי, אני לוקחת את הסכין מהיד. זה כבר לא סכין, זה, כמו, זה בגודל של הרייפייר שלך, רק להב יותר חזק, יותר עציב. וכשאת תופסת אותו, סוג של צמרמורת עוברת לך בגוף, והדבר האחרון שאנחנו רואים, זה לפחות יותר, הסצנה נגמרת בזה שאת לוקחת את זה, רואים כזה, ואז אנחנו עושים זומין לתוך העין שלך, לתוך החשיכה, לתוך האישון, ואנחנו רק רואים דמות עומדת. רואים משטח שחור לגמרי, אבל רואים שהוא נוזל. רואים אותך עומדת שם, רק עם הגב למצלמה בזמן שאנחנו עושים זומין. מחזיקה את הלב, מחזיקה את המגן, ומולך עומדת מישהי בערך פי שתיים בגודל שלך, אבל בעוד את עומדת על סוג של אוקיינוס שקט, היא עומדת הפוך על העננים ומסתכלת עלייך. ואנחנו רואים, ושומעים כזה, כן. אז אנחנו נסיים. נייס. ערן, אני מניח שאני אעשה אנטיון לסאן בלייד ואני אזרוק אותו? הוא כבר לא... למען האמת? כן, הוא כבר לא אצלך. אני גם לא אטיון לזה יותר, נכון? איפה שדסני הניחה אותו. איפה שמה? איפה שדסני הניחה אותו, לפני שלקחה את הסכין. הוא עדיין נחשב אבל סאנבלייד? אתה לא יודע. תטיל עליו אנטנטפה, יש לי זמן. לא, כי אני מנסה להבין האם לתוך העניין, כי אני אטיונד לדבר הזה. אתה כבר לא אטיונד עליו מאז שהוא נחטף לך מהיד. תטיל עליו אנטנטפה, אישה אחר זה בסדר. אתה יכול לעשות את זה. שור, אני אעשה את זה. בפעם הבאה. פעם הבאה. הטלת אדנטיפיי, סיפורה של דסטיני. חכו איתנו עד לפרק הבא והמרגש, בוא נטיל אדנטיפיי. אמרתי שזה... אמרתי שאנחנו אומרים מילה לדברים מגניבים. ונראה איך דסטיני ממשיכה אל הצד האפל. עם כוחות הרוע, יש חיתות ליבה סופית, ויהפכו אותה לאימפ שמשרת אותה היום. כן, שנייה, בוא נראה... נעבור מטרון יוטרל, מוסטלי איבל. לא, אם זה תלוי ברגנר. רגע, אני צריך את הדף דמות של דסטיני. רגנר, איזה מזל. זאת ועוד. הפרק הבא והמרגש. זהו, יש לי זה כבר מוכן איזה חודש כדי שאני אוכל להוסיף את זה. של Dungeon of the Mad Mage. למה אני לא יכול להוסיף את זה? וואו, זה הקרב ארוך. אני אוהב את זה שאחרי ששיר אומרת כאילו בתור הסבר, דקרנו גם ככה מספיק מאנשים ששמים איתם עסקאות בגב, שתיורה לו בגב לדרקון. הוספתי לדסטיני לקראת השיט את ה-Upside Down Star. טוב, אז אני חפתי באותו רגע, אני הייתי רוצה להיות המלאך הטוב על הכתף של שיר, יש דסטיני המלאך הרע וגרנר, המלאך הטוב, וששיר לבשליט. בסדר, אבל זה היה הרלם של דסטיני, כי היא דיברה עם פסלים.
אז מבחינת שיר היה יותר ערך למילה שלה במקום הזה. זה שאדו פינג. אוקיי. אם אתה היית מדבר עם פסלים. שיר, אני לא צריך לדבר עם פסלים כשאני מדבר עם אלים, אוקיי? כן. אני לא זוכר. אני מדבר עם אל אחד, היא מדברת עם שתיים. אבל אני לא מאמין באלילים. רגנר, אין אל יותר טוב מהאחר. אלא אם כן אתה מדבר על המוזר הזה הענק שקורא לו משהו כמו יאו או משהו כזה. מה? זה אמור להיות אאו, אבל שיר לא עם הרבה אינטליגנציה או ריליג'ן. זה הזה זה האיו הזה. אוקיי, אז סיימנו להיום. לילה טוב, נתראה בפעם הבאה. אני מקווה שיותר מגניב. אני אוהב וורלוקס. ביי!